פרשת השבוע שנקרא השבת, פרשת משפטים, שנת תשפ"ד. נקדיש את השיעור לרפואת מרת ברכה בת רבקה מטל, לרפואת שלום בן מיסה, לרפואת רבי אברהם גרשון בן טובה, להצלחת מיכאל בן פנינה, ולהבדיל לעילוי נשמת רבי יעקב עקיבא קופל הכהן בן ישי, ולעילוי נשמת רבי טוביה בן זכריה דמרי, זיכרונו לברכה. פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם השבת, פרשת משפטים שנת תשפ"ד, היא פרשה שמהווה את המשכה של פרשת יתרו שקראנו בשבוע שעבר. כותב רש"י במקום בשם חז"ל, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. אומר רש"י, כל מקום שכתוב אלה פסל את הראשונים, ואיפה שכתוב ואלה מוסיף על הראשונים. מה ראשונים מסיני, אף אלו מסיני. אלה הדברים שמביא רש"י בשם חז"ל במחילתא, שאיפה שכתוב אלה פסל את הראשונים, אם כתוב ואלה מוסיף על הראשונים. אומר הראם רבי אליהו מזרחי, שלא סתם זה המשך של מעמד הר סיני, אלא כמו שמעמד הר סיני היה בקולות וברקים, אותו דבר גם כאן המשך פרשת משפטים, גם היא הייתה בקולות וברקים. אותו מעמד שהיה לך בקולות וברקים, וכל שופר הולך וחזק, משה ידבר ואלוקים יעננו בקול, את אותם דברים שאתה אומר בראש השנה, אתה נגלית וענן קודשך, עלם קודשך לדבר עמם, מן השמיים משמעתם קוליך ונגלית עליהם בערפלי תואר. כל מה שקראנו על מעמד הר סיני, גם פרשת משפטים, המשיכה באותם קולות ואותם ברקים. האור החיים הקדוש כאן חולק על הראם ואומר שזה לא יכול להיות, אבל רש"י הקדוש בפרשת, סליחה פרשת, במסכת תענית, בדף כ"א עמוד ב', כותב שם רש"י במפורש, לא נסתלקה שכינה עד לוחות אחרונות שניתנו ביום הכיפורים, וגם כל ימות החורף שעסקו במלאכת המשכן, שעתה שכינה בהר, ומשם ניתנו כל המצוות בקולי קולות ולפידים. כותב רש"י שנמשך המעמד בקולות וברקים, נמשך אותו דבר גם בפרשת משפטים. בוודאי כל אחד שואל את עצמו, מה מונח כאן בעניין הזה שהקדוש ברוך הוא גם את פרשת משפטים המשיך בקולות וברקים, מה המסר שיש כאן? אז בספר ים דרך ועוד כמה וכמה ספרים הולכים בקו שהקדוש ברוך הוא רצה להראות לנו שהתורה הקדושה זה לא רק עשרת הדיברות. הגם שעשרת הדיברות, יש לנו חמישה דיברות שבין אדם למקום וחמישה דיברות שבין אדם לחברו, אבל התורה שמה דגש שגם העניין של ארבע אבות נזיקין, השור, הבור, המווה והעבר, וגם כל אלמנה ויתום לא תענון, וגם הנושא של השבת אבדה, וגם הנושאים שמופיעים כאן כי תקנה עבד עברי, הכל זה חטיבה אחת שחשיבותם בדיוק כמו עשרת הדיברות, שלא תזלזל אפילו לא במעט בעניינים שקשורים לבן אדם לחברו. ולכן כדי לתת את המקום ואת החשיבות לעניינים שבן אדם לחברו, גם החלק הזה של פרשת משפטים על 53 המצוות שבה יהיו כלולות גם כן בקולות וברקים להראות לך עד כמה הנושא הזה חשוב. הדבר הראשון שפותח את הפרשה זה ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. מה זאת אומרת תשים לפניהם? כותב רש"י בשם חז"ל, למה נסמכה פרשת משפטים למזבח? ללמדך שתשים סנהדרין אצל מזבח, הנושא של מינוי דיינים ולדון משפטים. חשיבות המשפט זה הפתיחה של הפרשה שלנו, אם זה פותח את הפרשה. וחז"ל במחילתא אומר רבי שמעון, ומה ראו דינים לקדום לכל מצוות התורה? למה התורה פתחה דווקא בעניין המשפטים בתחילת הפרשה שלנו? אומרים חז"ל במחילתא, כשהדין בין אדם לחברו תחרות ביניהם. כשיש דין בין אחד לשני, יש ביניהם תחרות. נפסק הדין, נעשה שלום ביניהם. ברגע שהדין נפסק, הדיין פסק כך או כך, אז יש שלום ביניהם. וכן יתרו אומר, אם את הדבר הזה תעשה, המקומו יבוא בשלום. דהיינו, שאחרי שאתה תעשה שלום בין אנשים, תמנה דיינים, אז יהיה שלום ביניהם. זה מה שכתוב, על מקומו יבוא בשלום, שכל זמן שיש ויכוח, זה אומר כך וזה אומר כך, עד שהדיין פוסק את דינו. ברגע שהדיין פסק את דינו, אז הדברים נשמעים, אנשים מקבלים אותם. אלה הדברים שאומר הזוהר הקדוש. כמובן שכולנו מכירים משנה באבות, בפרק א', משנה י"ז,
אומרת המשנה על שלושה דברים העולם קיים, על האמת, על השלום ועל הדין. על הדין, על האמת ועל השלום. על שלושה דברים העולם עומד, על התורה, עבודה וגמילות חסדים. אבל על שלושה דברים העולם קיים, על הדין, האמת ועל השלום. ולכן הדבר שהקדוש ברוך הוא אומר לנו, אתה יודע מה היציבות של העולם, הדבר הזה שנקרא מערכת של דינים, זה הדבר שמייצב את העולם. הזוהר הקדוש בפרשת השבוע, פרשת משפטים, עמוד קכ"ב, כותב הזוהר, אמר רבי יוסי, מי חמה קודשבריחו למהב דינים לישראל בתר עשרה עמרין? מה פתאום הקדוש ברוך הוא בחר לתת את המצווה של דינים לאחר עשרת הדיברות, אלא בגין למיתן שלמה בניו, כדי להשרות שלום בעם ישראל. כי ברגע שיש מריבות, יש דיינים, וזה בעצם מה שיתרו, חוזרים להיצעה של יתרו, למנות שרי אלפים ושרי חמישים, למנות בבת אחת 78,600 דיינים, זה הייתה העצה שנתן יתרו, רק המצב שיביא אותנו על מקמו ויבוא בשלום, כי רגע שדיין פוסק את הדין, אז יש שלום בין אנשים. עד כאן הדברים שמביאים רבותינו. הייתי רוצה לתת איזושהי תוספת לפני שניכנס קצת למבט על נושא אחד בדיני התורה, בפרשת השבוע, איזושהי הקדמה קצרה. בספר שנקרא בשם עיר שושן, עיר שושן, היום ראש חודש, שיחדש עלינו הקדוש ברוך הוא את החודש הזה לטובה ולברכה. עיר שושן מזכירה לנו את העיר שושן שבה התרחשה מגילת אסתר. יש ספר ללבוש, יש ספר על חושן משפט שנקרא בשם עיר שושן. בספר עיר שושן כותב הלבוש דבר בדרך הדרוש. בדרך הדרוש, מה הוא כותב? ביום הראשון של הבריאה היה עולם תוהו ובוהו. ביום השני של הבריאה, העולם היה מלא מים, אבל הקדוש ברוך הוא הבדיל בין מים עליונים למים תחתונים. אבל העולם היה עדיין מלא מים. ביום הראשון היה הכל טוב ובוהו, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. אבל לאחר מכן, ביום השני, הקדוש ברוך הוא הפריד בין מים עליונים למים תחתונים. וזה מה שנעשה ביום השני, היום הזה בו נברא המחלוקת, לכן לא נאמר בו כי טוב. כי היה בו הפרדה בין מים עליונים למים תחתונים. ביום השלישי, הקדוש ברוך הוא אסף את המים אל מקום אחד. אומרת התורה, יקבו המים אל מקום אחד, ותראה היבשה. הקדוש ברוך הוא אמר למים להיות במקום אחד, והיבשה נראתה. מיד אחרי שהיבשה נראתה, מצווה הקדוש ברוך הוא. ויאמר אלוקים, תדשא הארץ דשא, עשב מזריע זרע, עץ פרי עושה פרי למינו. אומרת התורה, ותוצא הארץ דשא, עשב מזריע זרע למינהו. זה הפסוקים בפרשת בראשית ביום השלישי. שואל הרב הלבוש בספר שלו שאלה מאוד יפה. הוא אומר, למה התורה, למה הקדוש ברוך הוא ציווה לארץ להוציא דשא ולא ציווה להוציא עשב? דשא זה מין ספציפי. אם היה כותב עשב, אז עשב כולל הכל. כמו שאתה אומר בתפילת ערבית, בתפילת שחרית, בקריאת שמע, ונתתי עשב בשדך לבהמתך. אתה לא אומר דשא, אתה אומר עשב. עשב כולל הכל. אז אם עשב כולל הכל, אז כך תורה, תוצא הארץ עשב. למה התורה כתבה דווקא דשא? כך שואל הרב הלבוש בספרו עיר שושן. והתשובה שלו היא מאוד מאוד יפה, כמובן בדרך הדרוש. אולי כדי להקדים ולומר את היסוד שלו. אומר הלבוש דבר יפה, וביחד עם זה נשתמש בדברים יפים מאוד שכותב הספר אוזניים לתורה. בפרשת בראשית על הפסוק, יקבו המים אל מקום אחד ותראה היבשה. כותב הרב אוזניים לתורה, הרב זלמן סורוצקין בספר שלו, באמירה הזאת שנאמר בתורה, יקבו המים אל מקום אחד, יקהר היבשה, היה ביום שלישי. לכן, אומרת הגמרא במסכת תמיד בדף למד ג', מונה הגמרא בכל יום מימות השבוע איזה שיר שרים הלוויים בבית המקדש. ביום הראשון שרים את השיר שלו, ביום השני במלומני קורח, ביום השלישי שרים מזמור לאסף, אלוקים ניצב בעדת קהל, בקרב אלוקים ישפוט. יום שישי, מה אומרים? השם הלך, יהוד לבש, לבש השם עוז יתעזר. אז כל אחד שואל את עצמו, למה שרים את זה? למה היום נאמר בוכי נפשי, יש ראש חודש? כל דבר, אתה צריך לדעת למה אומרים אותו. אתה שואל אנשים, תגיד, למה יום שישי אומרים השם הלך, יהוד לבש? יגידו לך, יום שישי קצר, נתנו אחד קצר. מה אתה רוצה, בוכי נפשי? טוב, יום שישי קצר, נתנו קצר. לא זאת הסיבה. כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם וברא את האדם ביום שישי, אומר הפרקי דרבי אליעזר, נעמד אדם על רגליו,
והיו כל החיות והמלאכים היו בטוחים שהוא הקדוש ברוך הוא. היות והיו בטוחים שהוא הקדוש ברוך הוא, פותחו כולם ואמרו, הנה זה אלוקים, באו והשתחוו לו. אמר אדם הראשון, מה אתם משתחווים לי? בואו אני ואתם ונשתחווה לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. פתח אדם הראשון ואמר, השם מלך גאות לבש. אז זה המזמור שהוא אמר ביום שישי, בשעה השביעית שהוא עמד על רגליו, אז לכן אנחנו אומרים את השיר של יום הזה. אז כל יום מימות השבוע צריך לדעת מה הקשר בין השיר של יום למה שנברא ביום הזה. אז המזמור ביום השני הוא מזמור של בני קורח, גורח עם יצרני המחלוקת. ביום שני בשבוע הקדוש ברוך הוא הפריד במים עליונים ומים תחתונים, אז יש לך את החיבור לעניין הזה, אז כל יום יש לך הסבר מה קוראים בו. כשאנחנו מדברים על היום השלישי, מה קרה ביום השלישי, אמר הקדוש ברוך הוא יקבוע מים אל מקום אחד ותראה יבשה. ברגע שנראתה יבשה, זה האופציה להתחיל לברוא בני אדם, כי בני אדם לא יכולים לחיות במים. מים חיים רק דגים, אין אפשרות לבני אדם לחיות בתוך מים, רק דגים חיים בתוך מים. החיות שבים, אומרים חז"ל, יש הרבה, כל שביבשה נמצא בים, אומרת הגמרא, חוץ מחולדה, החולדה אין בים, לכן אנחנו נקראים, האזינו כל יושבי חלד, נקראים כל יושבי חלד, כי החולדה אין לה מקום בים, נקראת רק ביבשה, אז לכן אנחנו נקראים יושבי חלד. אבל כל חז"ל אומרים, כל מה שיש בים, יש גם ביבשה, כל מה שיש ביבשה, יש גם בים. אלא צריך כל מה שיש ביבשה, יש גם בים. אם ככה, ברגע שיש יבשה, זה אומר שאפשר להתחיל לברוא בני אדם. כי כל זמן שאין לנו, כל זמן שאין לנו את היבשה, אין אפשרות לברוא בני אדם. ברגע שיש לנו יבשה, יש יכולת לברוא בני אדם. כך כתוב בחז"ל. ברגע שיש בני אדם, חייבים לדון. איך חייבים לדון? צריך למנות דיינים. אי אפשר למנות בני אדם בלי דין. אמרנו מקודם, על מה העולם קיים? על הדין, על האמת ועל השלום. אתה לא יכול לקיים עולם בלי דין, לא רק אצל יהודים. ההלכה למנות דיינים נאמרה גם אצל אומות העולם. אומות העולם ניצבו בשבע מצוות. מה הם שבע המצוות שהם ניצבו? יש לנו עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, א', ב', ג', ד', עבר מן החי, ברכת השם, גזל ודינים. גם אומות העולם נצטוו לדון. בדינים שלהם זה לא משנה לנו מה, אבל אתה לא יכול לקיים עולם בלי דינים. ברגע שיש יבשה, יש מקום לברוא בני אדם. אם יש מקום לברוא בני אדם, אז יש מקום שיהיה דינים. אם יש מקום שיש דינים, אז מה אתה אומר? אז המזמור שאתה אומר ביום הזה, זה מזמור לאסף. אלוקים ניצב בעדת כל, בקרב אלוקים ישפוט. עכשיו יש דינים, ועכשיו אפשר לשפוט. זה מה שכתוב כאן. אלה הדברים שמלמדים רבותינו בעניין הזה, כך כותב רש"י במסכת תמיד, בדף למד ג' עמוד ב', להסביר למה אנחנו אומרים את המזמור הזה, מזמור לאסף ביום שלישי, כי בו היום נבראו הקרקע נבראה, ברגע שנבראה הקרקע, אז יש מקום לברוא בני אדם, ואם בוראים בני אדם, אז יש מקום למנות דיינים. לכן אומרים, מזמור לאסף, אלוקים ניצב בעדת כל, בקרב אלוקים ישפוט. למדנו מכאן, רבותיי, שבמקום שאין, במקום שאין דיינים, זה הים, הים שם אין דיינים, בים אין שום קשר לדינים. ברגע שיש יבשה, אז יש מקום לדון. אומר הלבוש בספרו עיר שושן, זה מה שהקדוש ברוך הוא אמר, תדשא הארץ דשא, אומר למה דשא ולא עשב? בדרך הדרוש, דשא, ראשי תיבות דין, שלום ואמת. אומר הספר, עשה חושן משפט, דבר נפלא, אומר הלבוש. מה? הוא אומר, היות, והקדוש ברוך הוא אמר, יקבעו המים אל מקום אחד, ותראה היבשה. אם יקבעו המים אל מקום אחד, תראה היבשה, אז יש מקום לקיים דיינים. יש מקום לקיים דיינים, אז אפשר לברוא בני אדם. תדשא ארץ דשא, דשא ראשי תיבות מה? דין, שלום ואמת. זה מה שאומרת המשנה במסכת אבות, פרק א', משנה י' ז'. העולם קיים על הדין, האמת, על השלום. אלה הדברים שאומר הספר, הלבוש בספר עיר שושן. על פי זה אני רוצה ברשותכם ללכת עוד נקודה אחת ולהסביר מה כותב הספר אוזניים לתורה בפרשת נוח. בא אוזניים לתורה בפרשת נוח ושואל שאלה מאוד יפה. כאשר השחית כל בשר את דרכו על הארץ בדור המבול, כי מלא הארץ חמס מפניהם, אומר הקדוש ברוך הוא, אני הולך להשמיד את העולם. מה צורת ההשמדה שהקדוש ברוך הוא בחר? לעשות מה? מבול, להביא מבול על העולם, וכל העולם יטבע בתוך המבול. שואל הספר אוזניים לתורה, למה מבול? הקדוש ברוך הוא יכול ברגע אחד לעשות מה? רעידת אדמה,
כמו אצל קורח ועדתו, אדמה פתחה את פיה וכולם נביאו בתוכו. למה צריך לעשות דווקא מבול שהעולם יהיה מוצב במים וכולם יתבעו בתוכו? מה מונח כאן? אז זו תשובה של הארי הקדוש. הארי הקדוש אומר שכל העולם היה תמה, ויות לכל העולם היה תמה, היו צריכים לתאר אותו. אז הקדוש ברוך הוא התביל את העולם במקווה. לכן ירד 40 יום, ירד גשם, ירד מבול, והמים עלו עד למעלה מעל ההרים, וכל העולם טבל בתוך המקווה, וכך העולם ניתר, כי כל העולם נטמע בתומה של שהיה באותו דור. כך כותב הארי הקדוש. אבל שואל הספר אוזניים לתורה, מה מונח כאן בעניין הזה? מה פתאום הקדוש ברוך הוא אביא מבול? הוא אומר תשובה יפהפייה. אומר הספר אוזניים לתורה, הקדוש ברוך הוא ברא עולם, ויש עולם שנקרא עולם המים. בעולם המים יש דגים. הדגים אין בהם לא סדר, לא ממשל, לא שלטון. אחד אוכל את השני, איש את רעהו חיים בלעו. כל אחד אוכל את השני. יש שם גם גזל וגם עריות. הגמרא אומרת במסכת בבא בצרה, הני דגים פריצינינו, כך אומרת הגמרא. ולכן בים יש הכל, גם עריות, וגם הם לא מצובים על עריות, אבל אין שם סדר, אין איש ואשתו. אצל בעלי חיים, מצאנו כשנכנסו לתיבת נוח, כתוב איש ואשתו. אז יש שם מושג כזה של סדר. כאן אין סדר, כל אחד עושה מה שהוא רוצה בים. אז הים, אף על פי שהים נחשב למקום טהרה, כשאתה רוצה לטבול, הים הוא מקום של טהרה, אפשר לטבול בו ולהיטהר מטומאה. עם כל זה, המים זה מקום שיש בו גם גזל וגם עריות, הכל יש שם. אם ככה, אומר הספר אוזניים לתורה, ברא הקדוש ברוך הוא ביום חמישי את הדגים. הדגים היו בתוך המים. שהוא ברא את הדגים, שם אין שוטר, אין מושל, אין שום דבר. כל אחד עושה מה שהוא רוצה. הגדול אוכל את הקטן, הקטן אוכל את הגדול. אומרת הגמרא, במסכת עבודה זרה, דף ד', ותעשה אדם כדגי הים, מה דגים שבים? גדול אוכל את הקטן, אף אצל בני אדם, אלמלא מוראה של מלכות, איש את רעהו, חיים בלעו, אותו דבר. פירוש הדבר, שכאשר אדם מתנהג בצורה שאיננה נאותה, אם אדם מתנהג בצורה שאיננה נאותה, כמו גזל ועריות, אומר הקדוש ברוך הוא, זה כבר עשיתי במים. אני לא בראתי את היבשה כדי שיש שם גזל ואנדרלמוסיה. ולכן מה? ברגע שבני אדם מתנהגים כמו דגים, אז אני מחזיר את העולם למצב של דגים, אני מחזיר אותו ליום חמישי. לכן הקדוש ברוך הוא עשה העונש על דור המבול. מה היה העונש? העונש היה דווקא במה? דווקא במבול. והמבול זה מה שקדוש ברוך אמר, אם אתם לא מתנהגים כמו שצריך ואתם גוזלים ואתם מתנהגים בעריות, אז אני אחזיר את זה למצב של הדגים, הדגים בים. אנחנו מתנהגים בצורה כזאת של גזל ועריות. אלה הדברים שכותב הספר אוזניים לתורה בפרשת נוח. לבעל האוזניים לתורה, הרב זלמן סורוצקין, זכר צדיק לברכה, יש ספר נפלא שנקרא בשם הדעה והדיבור. שלושה חלקים, הדעה והדיבור. בחלק א', מאמר י', המאמר כמדומני נקרא פרו ורבו, זה שם המאמר. בחלק א', מאמר י', היום הוציאו את זה בהצעה חדשה, יש לי עוד ההוצאה הישנה של זה. הוא כותב דבר מאוד מאוד יפה, ואולי נזכר ברשותכם, ביום הכיפורים, בזאת השנה. ביום הכיפורים אנחנו קוראים בתורה במנחה פרשת העריות שפרשת החרמות, ומפטירים בשל יונה, מפטירים את ההפטרה של יונה הנביא. נו, מה פתאום זה נכנס עכשיו ביום הכיפורים, פרשת החרמות, פרשת העריות, מה מפטירים בשל יונה, מה נכנס פה כל העניין הזה? טוב, כמובן שצריך לדעת שעבודת יום הכיפורים עומדת על שלוש אבונות שחזל אומרים שאנחנו נמשכים אחריהם. גמרא במסכת בבא בתרא, אומרת הגמרא, רובם בגזל, מיעוטם בעריות, והכל באבק לשון הרע. ככה בהתחלה אומרת הגמרא, והכל בלשון הרע, אבל הגמרא חוזרת ואומר, לא הכל בלשון הרע, אלא הכל באבק לשון הרע. למי שקצת לומד קצת את ענייני יום הכיפורים, יודע שביום הכיפורים העבודה שלנו זה על היסודות האלה. ביום הכיפורים הקטורת צריכה להיות דקה מן הדקה, כותב המהר"ל, שהדקה מן הדקה שיש בקטורת לכפר על אבק לשון הרע. אבק לשון הרע זה לא הלשון הרע, כי הלשון הרע עצמו אתה מכפר בקטורת היומיומית ובמעיל. כך אומר רב ענני בר ששון בגמרא במסכת זבחים, שהמעיל שיש לו פעמון ורימון, מה הוא מכפר על מעשה בקול, יבוא מעשה קול, על לשון הרע שבחשאי מכפר הקטורת.
אבל יש דבר שנקרא אבק לשון הרע. מה מחפר על אבק לשון הרע? הקטורת, שהיא דקה מן הדקה שאתה עושה אותה ביום הכיפורים, היא מחפרת על אבק לשון הרע. כך כתוב במהר"ל. הסעירים ששולחים אותם לעזאזל באים לחפר על הריות. למה לחפר על הריות? כי המקום שנקרא עזאזל הוא מקום משכנם של עוזה ועזהל. עוזה ועזהל אלה שני מלאכים שאמרו לקדוש ברוך הוא, למה בראת את האדם? תשלח אותנו למטה, אנחנו לא נחטא. האדם חוטא, תשלח אותנו למטה, לא נחטא. אמר קשוח ובקשה, תרדו למטה. ירדו למטה וחטאו, ויראו בני האלוקים את בנות האדם, כי טובות הנה, ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו. מי היו אלה? כתוב בגמרא במסכת עבודה, במסכת יומה, אומרת הגמרא, שנשלח לעזאזל לחפר על מעשה עוזה ועזהל. אלה שני המלאכים האלה. אז זה בא לחפר על החלק של האריות. לכן קוראים גם במנחה, יש עוד כמה תירוצים, אבל קוראים גם במנחה את הנושא של האריות בגלל הכפרה של החלק האריות. יש עוד חלק ביום הכיפורים, וזה נושא הגזל. לכן אנחנו אומרים בתפילת הנעילה, למען נחדל מעושק ידינו. תפילת נעילה נוסדה כדי לחפר על לבון של גזל. לכן אנחנו אומרים, אנחנו מוסיפים תפילה, למה? מוסיפים תפילה כדי כי אתכם דמים עליהו, גם כי תרבו תפילה, אומר הפסוק, אינני שומע, למה? למה? כי אתכם דמים עליהו. מה זה גם כי תרבו תפילה? מכאן לומדים שיש ריבוי תפילה. איזה ריבוי תפילה? זו תפילת נעילה, שאתה מוסיף אותה כתפילה נוספת, מה שיש לך בשבתות בחגים. גם כי תרבו תפילה, אינני שומע, למה? כי אתכם דמים עליהו. מה זה אתכם דמים עליהו? איזה דם? דם זה נקרא מה? כסף, נכון? כסף נקרא בשם דמים. כי אתכם דמים עליהו, אם יש לכם גזל. לכן אנחנו מזכירים בתפילת נעילה, למען נחדל מעושק ידינו. אז למעלה, אלה שלושת הדברים שיש לנו ביום הכיפורים. אנחנו קוראים בהפטרה, בפרשה קוראים אריות. בהפטרה אנחנו קוראים יונה. יונה נשלח על ידי הקדוש ברוך הוא לעורר את תושבי נינווה, יונה הנביא, הוא נשלח לעורר את תושבי נינווה, וזה היה בשעה שהוא שמח בשמחת בית השואבה, והקדוש ברוך הוא מתוך שמחה, הוא התרונן מתוך שמחה, ומתוך השמחה הזאת שרתה עליו נבואה, והקדוש ברוך הוא שלח את יונה בן אמיתי ללכת לעורר את תושבי נינווה. יונה לא רצה ללכת, אומר הפרקי דרב לזר פרק י', כדי לא להביא כתרוג על עם ישראל. איפה הכתרוג על עם ישראל? כי הגויים קרבי תשובה, אומרים חז"ל. הם התקרבו בתשובה מהר. באותו רגע שהם התקרבו בתשובה, מה תהיה התוצאה? יהיה כתרוג על עם ישראל. אז הוא לא רצה ללכת להינווה, הוא לא רצה ללכת להינווה על נינווה. אז הוא נשאר שם. אז מה הוא עשה? כדי לברוח מהנבואה, מה הוא עשה? הוא ירד ליפו, עיר הנמל, וחיפש ספינה שיוצאת, והייתה ספינה שיצאה לתרשיש. יפה מאוד. הוא מגיע לשם, הספינה מיועדת לנסוע לתרשיש, העיקר לצאת מפה. יונה חשב שהוא יחסוך על ידי זה, שהוא יהיה בחוץ לארץ, הוא לא יזכה לנבואה, כי בחוץ לארץ לא מתנבאים. הוא לא ידע שמי שמתנבא קודם, מתנבא גם אחר כך, גם בחוץ לארץ. חוץ מזה שעל המים אפשר כן להתנבא גם בחוץ לארץ. למה? כיוון שגם יחזקאל הנביא, איפה הקדוש ברוך הוא נגלה אליו? הנהר? כבר, אז אותו דבר גם כאן. אבל בכל אופן הוא ניסה לברוח, אמר אם אני אברח, אז הקדוש ברוך הוא לא יתגלה אליי. הוא מגיע לנמל יפו, הספינה עדיין לא מלאה בנוסעים, היה מקומות ריקים, הוא בא לבעל הספינה ואומר לו, כמה מקומות ריקים יש לך? כמה? אומר, 30, קח את הכרטיס אשראי, תעביר, תחייב אותי כל ה-30, תפליג. ומה קרה? מה הפאניקה? אומר, תיסע, תיסע מהר, אני רוצה לצאת מפה מהר. מה קרה? נו, הוא אומר לו שהוא בורח, הוא לא רוצה לקבל נבואה, שילם את כל האונייה, גמרא מסכת נדרים, דנה, כמה זה היה? בקיצור, כל זה שהוא שילם את הספינה כדי לצאת מוקדם, יצא מוקדם. ראיתי באחד המפרשים פעם ביוינו, שהוא שאל אותו רב החובל למה הוא בורח מהר, אז הוא אמר שהוא רוצה לברוח כדי לא להינווה, קדוש ברוך הוא שולח אותו להינווה. אז הוא אמר, אתה בורח מהקדוש ברוך הוא, יכול להיות שהקדוש ברוך הוא יפגע בספינה, כיוון שאתה נמצא בתוך הספינה, אז צריך לעשות ביטוח יותר חזק, אולי יהיה מתקפה של החותים. בקיצור, אז הוא אומר, זה ספינה בבעלות ישראלית, אז הוא אומר, דבר ראשון צריך להגן על הספינה, כך הייתי פעם באחד המפרשים שמופיע שם, בספר יוינו. טוב, בקיצור,
עלה על הספינה ומפליגים. נו, כולם מכירים ספר יוינו, הספינה חישבה להישבר, הקדוש ברוך הוא נדנד את הספינה, וכולם נכנסו ללחץ, ורב החובל אמר לכל הנוסעים שכולם היו מ-70 אומות, כתוב בפרק דרב לזר שיקראו איש איש לאלוהיו. יונה הלך לירכתי הספינה ונרדם. נרדם בירכתי הספינה, והכל מעל בקומו בשלום. בא אליו רב החובל, אומר, מה אתה יושן? מה קרה לך אתה? כל הספינה מאיימת. בקיצור, קום קרא אל אלוקיך, כך אומר לו רב החובל. אומר לו, יונה, בשלי השער הזה. מה שאתה רואה שקורה, אני בורח מהקדוש ברוך הוא, קדוש ברוך הוא הראה לי שאי אפשר לברוח. אז הוא אומר לו, קום קרא אל אלוקיך, אולי. אומר לו יונה, תטיל גורלות, אתה תראה שאני הפציינט. תם דבר שצריך לגעת, כל אחד מאשים, זה השם, זה השם, זה השם, תעשה, תדע, בשלי השער הזה. אף פעם אל תאשים את פלוני, אל תאים, תמיד תסתכל במראה. כל אחד שיש לו בעיות מה שקורה, בשלי השער הזה, יונה נתן לנו כלל, אף פעם אל תחפש אשמים, תמיד תחשוב שאתה הבעיה. אם כל אחד יחשוב שהוא הבעיה, אז הכל יסתדר. אלא אתה חושב שהוא הבעיה, נכון? לכן כל אחד צריך לבדוק את עצמו, אם יש צרות, אז כל אחד צריך לבדוק, אני בשלי השער הזה, זה המסר שאמר לנו יוינו. בקיצור, מטילים גורלות, ונפל הגורל על יונה, ואם כוזר רב החובל, פחד לזרוק אותו. פחד לזרוק אותו, אמר, תצאוני ותילוני אל הים, אל תפחד. בקיצור, מה שקרה, כתוב בפרק דרב לזר, כתוב במפורשים שם, שהוריד לו את הרגליים, הוא רצה לראות, עבדו עוד ספינות, הספינות האחרות, הפליגו בשקט, רק הספינה שלו חישבה להישבר. הוריד את הרגליים של יונה בתוך הים, ונהיה שקט. הרים אותו, התחיל עוד פעם שערה, הוריד אותו, ככה, הוריד שזהו. לא נהיה לו ברירה, זרק אותו בתוך הים, אומר הנביא, וימן השם דג גדול ויבלה את יונה. וימן, מה זה וימן? אומרים חז"ל, וימן לשון הזמנה. הזמין. מששת ימי בראשית מחכה הדג הזה כדי לבלוע את יונה. לא פחות ולא יותר. דוד המלך, בתהילים במזמור ח', אומר דוד המלך, ציפור שמיים ודגי ים עובר אורחות ימים. כותב המדרש, ציפור שמיים זה אליהו הנביא, שהולך ממקום למקום כמו ציפור. ודגי הים זה יוינו, שנכנס בתוך הדג. זה יונה, דגי הים. עובר אורחות ימים, זה בני ישראל שעברו בים סוף. כך מביא המדרש, שוחר טוב בתהילים, על מזמור ח' בתהילים. טוב, נפלא. הדג הזה מחכה ליונה, ברגע שזרקים אותו, הדג קיבל אותו. אחר כך היה עברה מדג לדגה. קודם כל היה דג, זה היה טיסה ראשונה, אחרי זה הוא עבר, היה המתנה, ואחרי זה העביר אותו לדגה. בדגה היה לו יותר לחץ, בדג היה לו הרבה יותר מרווח, זה היה ביזנס, מה שנקרא, מחלקה ראשונה, שם היה לו הרבה יותר טוב בתוך הטיסה הזאת. רבותיי, אומר הפרקי דרבי אליעזר, אני מקריא לכם פרקי דרבי אליעזר. וימן השם דג גדול לבלוע את יונה, נכנס יונה בפיו של דג, כאדם שהוא נכנס בבית הכנסת הגדול. יופי, אתם במקום. זהו. בבקשה, כנסו לאווירה, בית הכנסת הגדול, ככה נראה בתוך הדג. בבקשה, ברוך השם. ועמד בו יונה. יונה עמד. פירוש דבר, לא צריך להיכנס ככה להתכופף. עמד יציב בבית הכנסת. אתם מתארים לעצמכם מה הגודל של הדג, אה? זה לא נראה דג, זה נראה מנו ספנות. זה נראה. בן פורת יוסף, זה חתיכת דג, ברוך השם, עמד שמה. ממשיך המדרש ואומר, והיו שני עיניו של דג כחלונות אפומיות מהירות ליונה. מה זה חלונות אפומיות? מה כתוב כאן? ראיתי מפרשים שם בפרק דרב לזר, שהבטן של הדג היה שקוף. שקוף. יא, אילת, אה? הצוללת שאלה, תראה, אתה רואה, אתה מסתכל למטה, רואה אלמוגים, רואה כזה וכזה, אתה רואה, ככה היה יונה, הסתכל מלמטה, זהו, אז לא תגידו, זה, יש לך כבר יונה, נסע בצוללת, וראה דברים יפים, והכל בסדר גמור, זה דעה אחת. רבי מאיר אומר, לא, לא שהדג היה שקוף, אלא מה? היה מרגלית אחת תלויה במאיו של דג, ומאירה ליונה כשמש, הייתה שם מרגלית, כמו שמצאנו אצל נוח, היה צוהר תעשה לטבעה, יש מחלוקת מה זה צוהר, אחד אומר צוהר זה אלון, ואחד אומר צוהר מה זה? אבן יקרה, כך כתוב, מחלוקת בגמרא, יפה, אז אבן הייתה שמה ליונה,
והיה מאיר לו האבן הזאת כשמש בצהריים, ומראה לו כל מה שבים ובתהומות. אומר הרד"ל, איך הוא ראה? והיה הדג מפליג עם פה פתוח, הדג הרי נוסע, עושה, פה פתוח, והגודל של הדג, אמרנו, כמו בית כנסת הגדול. נו, תעשו חשבון, מה המדלת של הבית כנסת הגדול? היה פתוח, ויונה הסתכל מתוך הפה וראה, התהומות, ימינה, שמאלה, לא שהדג היה שקוף, הפה שלו היה פתוח, והיה פרוז'קטור, ודרך הפרוז'קטור הוא ראה. אומרים חז"ל, אומר יוינו לדג. יונה אומר לדג, בבקשה, קח אותי למימי האוקיינוס. הוא רוצה טיול, בבקשה, אם כבר פה, אם כבר פה, אומר, בוא ניסע קצת, הוא אומר, קח אותי בבקשה למימי האוקיינוס. הרי לי כל מה שבים ובתהומות. תראה לי בבקשה, כל מה שיש בים ובכל התהומות. ואומרים חז"ל, והראה לו נהר גדול של מימי אוקיינוס, והראה לו ים סוף שעברו בו עם ישראל, גם זה הוא הראה לו, זה מה שהבאנו לפני רגע, עובר אורחות ימים, אחרי שראינו הוא דגי הים, זה יוינו, עובר אורחות ימים, הוא גם לקח אותו לראות איפה עברו בים סוף. והראו מקום משברי ים וגליו, שנאמר כל משבריך וגליך עליי עברו, יפה מאוד. אז הוא לקח אותו לטיול, והטיול הזה נמשך 3 ימים כידוע לכולם. טוב, עד כאן הדברים, בעזרת השם אני רוצה להיכנס לדבר מעניין מאוד. רבותיי, מה הקדוש ברוך הוא רוצה? הוא רוצה שיונה ילך לנינווה, על תושבי נינווה, יפה מאוד. אז למה צריך להביא אותו לדג? הקדוש ברוך הוא יכול לעשות בעיה באונייה. בעיה באונייה, איך קוראים לזה? המנוע יפסיק לעבוד, רב החובל ינסה להניע, לא ילך, נגמר הסולר, והאונייה תיקח אותה מים, יהיה רוח, הוא יפרוס מפרשים, והרוח תיקח אותו עד נינווה. איפה זה נינווה? נינווה זה בעיראק באיזשהו מקום, שם בסביבה הזאת. יהיה הים, לא צריך לעבור תעלת סואץ, תעלת סואץ יש חוטים, אבל שם, בים הזה, זה נוסע שם עד עיראק, הכל בסדר גמור. נו, אז מה הבעיה? ייקח אותו עד נינווה ושלום על ישראל. למה צריך דג? הים ירקוד, וכולם יקפו, יבוא דג ויקח אותו לתיאור מודרך. מה זה? ושמה צריך כל העניין הזה? כך שואל הרב, הרב הדרוש, הרב זה אוזניים לתורה, בספר שלו. דבר נפלא. רבותיי, אני רוצה להעצים את השאלה. לקדוש ברוך הוא יש בעיה לקחת את יונה כמו שהוא להוריד אותו בנינווה? ב5 דקות. 5 דקות, לא צריך. אם הקדוש ברוך הוא העביר את מנשה מבבל, מנשה בתוך היורה הרותחת, כן? מנשה היה ביורה הרותחת, הוא ישב בפנים, והוא פנה לכל האלוהים שהוא עבד אותם, ואמר, תוציא אותי מתוך היורה, אף אחד לא ענה לו. הוא פנה לקדוש ברוך הוא ואמר, ריבונו של עולם, אם אתה מוציא אותי מפה טוב, ואם לא, אתה וכל האלוהים אותו דבר. והוא אומר לו, אבא אמר לי, בצר לך ומצאוך כל הצרות האלה, ושבת עד השם אלוקיך, אם זה נכון, בבקשה תוציא אותי, אם לא, אתה וכל האלוהים אותו דבר. מיד הביא הקדוש ברוך הוא רוח שערה, מה כתוב, נכון? במדרש. הביא הקדוש ברוך הוא רוח שערה, העיפה אותו מבבל, עד פה, נחת פה בארץ ישראל. הקדוש ברוך הוא יכול להביא. אם אתה לא רוצה להביא רוח שערה עושה דברו, אפשר להביא נשר, נשר. יש נשר הובלות, יש נשר גם, נשר חברת תעופה, מאיפה אני יודע? יש מדרש, שאני לא יודע את מקומו, המדרש הזה, אני ראיתי אותו בספר על תהילים, שנקרא מקדש מעט, יש שם שתי חלקים, יש חלק של בית מקדש, וחלק נקרא בית הכנסת. שני חלקים, הספר נקרא בשם מקדש מעט, ראיתי אותו בחלק של בית מדרש, שם הוא מביא, ראיתי במדרש. אותו דבר ראיתי בספר שנקרא בשם מעיין ורדים, עלי ורדים, במסכת סוטה, עמוד י"ח. גם שם ראיתי, מביא בשם מדרש. ראיתי עוד מקום שביא בשם מדרש, ומישהו אמר לי שזה נמצא במדרש שנקרא מדרש בובר, בפרשת כי תישא כתב יד. אני במדרש שלי בבית, תנחומה, לא מצאתי את זה. אבל בכל אופן, כולם מביאים שזה מדרש. קצת קשה לי להאמין שזה מדרש, אבל כולם מביאים, אני יכול לעשות, אני לא יכול לחלוק על כולם. שלמה המלך, כך מספר המדרש, שלמה המלך הסתכל יום אחד במזלות, וראה במזלות שהבת שלו, שלא הייתה יפה כמונה בעולם, כך כתוב במדרש, אמורה להתחתן עם הילך עני, הילך אדם פשוט, עני מרוד, מה שנקרא בגדים קרועים, והוא אמור להתחתן עם אחד כזה. אמר, הבת שלי תתחתן עם עני,
הילך, לא יקום ולא יהיה. לא יקום ולא יהיה. נו, לכאורה, הקדוש ברוך הוא כל יכול, אבל לא יודע, לכן הם מתפלא, שלמה המלך אומר, לא יהיה. מה עשה? לקח את הבת שלו, בנה לה טירה בתוך אי, הכל מוקף מים, אי בודד בלב ים, הביא פועלים, הקים בניין, טירה, למטה אקסדרה, באקסדרה מקום ששם הושיבו 70 זקנים סריסים, שישגיחו שאף אחד לא יגיע, שאף אחד לא יגיע למקום, הם ישגיחו כל הזמן שאף אחד, דלתות נעולות, פעם בחודש היו מביאים אוכל, לחם, מים, הכל הספקה, מגיעה ספינה, מביאה כל מה שצריך, סולר לגנרטור, הכל עבד, ברוך השם. בקומות העליונים, עשה לבת שלו טירה גדולה, שם אותה בתוך הארמון הזה, שלוש קומות של ארמון, רק הגברת ככה, נתן לה שם ספרים לקרוא מחוכמת שלמה, הכל עבר בשלום. הוא לא ייתן לבת שלו להיפגש עם איזה הילה חנים, מכנסיים קרועות, ואוסף אוכל בזבל. לא יקום ולא יהיה. טוב, מספר המדרש, שהיה כזה מן הילך עני, כך מביא מדרש, היה הילך עני כזה, שגר באקו, העיר אקו, אתם יודעים שם, אקו, יופי. הלך לאקו, והאיש הזה היה נבר, חסה עם קרועות, הילך, ועשה פרשפה. בקיצור, גם ישן בגינה תמיד, אבל היה קר לו, ולא היה סמיכה. אז מה עשה? הוא מצא נבלת שור מוטלת באיזה שדה. כנראה אריה נתן מכה לשור, אכל לו את הראש, והשאיר שם את הגופה, אמר יבוא מחר. הוא כרגע שבע, מחר יבוא לעשות השלמת ציוד. בינתיים, הוא מסתובב שם, רואה נבלה של שור, בלי ראש, אומר, ניכנס בפנים, הוא אומר, שם יש מסתור מהגשם, ניכנס בתוכו, הבטן שלה יש לה צלעות, נכנס בפנים ונרדם. השם ישן טוב, כנראה שאנשים בתוך מקום כזה ישנים יותר טוב מאשר על פיליפ אוסטרופדי מתכוונן. נכנס בפנים ונרדם. מספר המדרש, הגיע עוף גדול, כנראה נשר, מגיע עוף גדול, תפס את הנבלה והרים אותה ונסע. איפה יכול? מקום שאף אחד לא יפריע לו לאכול בשקט. איפה? כנראה שם ליד אקו הקימו את האי הזה, הוא נסע לשם, עלה על הטירה למעלה, הוריד את הנבלה, זאפ, חטף הנבלה, והבחור שלנו התעורר. הבחור התעורר, והנשר התחיל לאכול את הבהמה שלו, והוא בפנים, תלת, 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 יוצא החוצה, יוצא מתוך הנבלה של השור, כמו מספר המדרש, עומד על הגג של הטירה, לא מאמין למראה עיניו, פסטירה, איזה מקום מסביב, ככה מסביב, חומות, דשת, תוצח, יש פרחים, מזרקות, הכל משהו, אומר, איפה נחתתי פה, מה זה פה? בקיצור, הוא נמצא למעלה על הבוידם, קומה חמישית של הטירה, פותח את הדלת, הוא רואה מדרגות, ידיות מזהב, זה ארמון של מלך, מה, לא פשוט? יורד למטה לאט לאט, חרש, ופתאום הוא שומע שיש מישהו פה, הבת של שלמה נמצאת שם. הבת של שלמה פרוג'סט אותו, אומר, מי אתה? אומר, אני יודע, קוראים לי חזקל, מה משנה, מי אני? יפה מאוד, מי את? אומרת, אני הבת של שלמה. מה, איך הגעת לפה? שאלת אותו האישה. אומרת, אני אגיד לך מאוד, מנשרים קלו, מהריות גברו. הלכתי לישון בתוך איזה פרה שמתה, נכנסתי ומצאתי את פה למעלה בטירה. יפה, לא? הלך לישון בהקו, התעורר בטירה. לא פחות ולא יותר. עולה למעלה, רואה את הנבלה, מושלחת שם, הנשר אוכל, והוא הגיע בתוך זה, יפה מאוד. נו, מה? מכנסיים קרועות, אז עוד לא היה מודרני, מכנסיים קרועות. בא עם מכנסיים קרועות, אומרת לו, לא, אדוני, פה אתה לא הולך ככה. מכנסיים כאלה, אתה נראה כזה מוזנח, הביאה לו בגדים, והחליף בגדים, פיין, לא חשב, לא יודע אם מותר ללבוס את הבגדים, שאלה שלא ילבש או לא, לא נכנס, כנראה שאין שם מורה הוראה באזור, אבל בכל אופן, לבש את הבגדים, מה שהיא נתנה לו, והכל בסדר גמור. בינתיים, חולף יום, יומיים, שלוש, והיא מדברת איתו, מדברים, משוחחים, והיא רואה שהבחור פיקח מאוד, בחור מאוד מאוד פיקח, מאוד מאוד נבון, האדם באמת מיוחד מאוד, רק מה, היי לך, מה לעשות, אני, אבל מה לעשות, מעניין תצא תורה, אני, אבל יש לו הרבה שכל. ותור, דיברו, וכעבור כמה זמן, הציעה לו בת שלמה, הציעה לו נישואים, לא הציעה לה, הציעה לו נישואים.
יציאה לא נישואים, נו, מה זה טוב? ברוך השם, חתונה. חתונה בשתיים, אין תזמורת, גם אין רב מסדר קידושין. אומר הבחור, תשמעי, אני צריך לכתוב כתובה. צריך לכתוב כתובה. איפה לכתוב כתובה? אז מה? הקיס דם, כך מסופר שם במדרש, הקיס דם, וכתב עם הדם שלו, כתב את הכתובה על הקיר. על הקיר של הטירה, כתב עם הדם שלו את הכתובה. קידש אותה, ואמר, ריבונו של עולם, אתה עד, ככה כתוב שם, אמר השם עדי, עד השם היום, ואני לוקח את מיכאל וגבריאל שיהיו עדי קידושין. נתפס העדות הזאת, לא נתפס העדות הזאת. היות והמגרש הזה, אף אחד לא יודע את מקורו, כל אחד שולח מפה לשם. אני לא יודע להגיד לכם מה זה, קידש אותו הקדוש ברוך הוא עד, מיכאל גבריאל, אני לא יודע להסביר לכם מה זה, במה הוא קידש אותה, איך הוא קידש אותה. כל הסוגיות האלה, שנדע את מקום המדרש האמיתי, נוכל לחקור עוד אותה, אבל זה מה שכתוב. יפה מאוד. חלפו כמה חודשים, ושלמה בא לבקר. שלמה בא לבקר בטירה, פותח את הטירה, מחפש את הבת שלו. מוצא את הבת שלו, ברוך השם, מזל טוב, יש חתן. ברוך השם, יש חתן, וגם ברוך השם, הבת שלו מצפה לפרי בטן. ברוך השם. פיין. אלה הסכנים שהיו למטה, נכנסו ללחץ. מה נכנסו ללחץ? איך יכול להיות שבן אדם נכנס? אתם יושבים שם למטה. איך יכול להיות שמישהו נכנס לפה ואתם לא מודעים? הם פחדו מאוד משלמה. אבל למעשה הם אפילו לא היו מודעים. למה לא היו מודעים? כי אף אחד לא בא מבחוץ. מאיפה הוא בא? מלמעלה. הם נמצאים מלמעלה? הם לא יודעים. זה הסיפור שמופיע במדרש. אני מצאתי את זה במדרש על תהילים. לא מדרש, הספר מקדש מעט על תהילים. בספר של עלי ורדים, של הרב שלמה לוינשטיין שליטה והרב קריזר על מסכת סוטה, הם מביאים את זה בשם מדרש, שם בעמוד י"ח, הגמרא מדברת על קשה לזיווגם, כקריאת ים סוף, אז שם זה הגמרא, שם מתעסק את זה הספר הזה. שם כבר צריך לדעת. באותו רגע שבא שלמה המלך, וראה את הבחור, הוא הסתכל עליו, שאל אותו מאיפה אתה? אמר אני מעכו. ואז הוא הסתכל עליו ואומר, אותך ראיתי בגלגל המזלות. אומר, אתה אני? הוא אמר, אני, ומרוד, אומר, אותך ראיתי. הנה, אז מה? שהקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה שידוך, אז מה קורה? מה קורה? מגיע הנשר, הבחור יושב בתוך נבלה, לוקח הנבלה, מרים אותה נשר, שם אותה על הטירה למעלה, ויש חתונה. פתח שלמה המלך ואמר, על זה זה מופיע שם בתהילים, אלוקים מושיב יחידים ביתה, מוציא אסירים בכושרות. אם הקדוש ברוך הוא רוצה, גם אם אתה שם את הבת שלך בתוך הכלא, באסירים אתה שם אותה אסירה בתוך טירה, שהקדוש ברוך הוא רוצה שהשידוך יבוא, הוא מביא שירות, שירותי טרום טיסה, מעכו עד הטירה למעלה, בחברת נשר, ושם אותו למעלה. אם ככה נחזור לשאלה של אוזניים לתורה, שלא שואל את השאלה, אבל נסביר את השאלה. למה צריך את הדג שיבלה את יונה? ויונה יהיה בדג ויעשה טיולים ימינה שמאלה, יעמוד יונה על המזח לפני שהוא עולה תרשישה, יבוא מאחור הנשר, ירים אותו פה, ייקח אותו בטיסה, אז זה התעופה בנינווה, יוריד אותו ליד הדיוטי פרי, וזהו. נגמר הסיפור, לא צריך לשלם את כל הספינה, לא צריך שום דבר, ישר לתוך נינווה. בלי דג, שלושה ימים, בגודל של בית כנסת, רואה מהעין, רואה שקוף, רואה ישר, הוא רואה מלמעלה את הכל בטיסה ישירה, עם מצנח, ברוך השם, נוחת שם, הכל בסדר, מה צריך את כל הפרוצדורה? שאלה יפהפייה של האוזניים לתורה, בלי כל הסיפורת מסביב. אומר הספר אוזניים לתורה, יונה לא רצה ללכת, למה הוא לא רצה ללכת? כשהוא אמר שהגויים קרבי תשובה, הוא בא ואומר, בעוד 40 יום נלווה נפחת, מיד כל יום עושים תשובה. מה זה תשובה? אומרים חז"ל, אפילו קבעו קרש בקיר, הם הוציאו את הקרש מהקיר. הוציאו קרש מהקיר. אנחנו, יש לנו תקנת מריש. מה, שאם אדם גנב קורה ושם אותה בתוך אמת הבניין, מה עושים איתה? משאירים אותה בתוך הקורה, אומרים לו, קח כמה עולה קרש, קח 100 שקל, כולל הובלה ומונית, והכל בסדר גמור, תיקח לך קרש. הם עקרו את הקרשים מתוך הקיר, עקרו כדי להחזיר. אפילו פקעת שהייתה, אדם לקח גנב פקעת של צמר ותפר אותה, הם פרמו את הסוודר והחזירו את הפקעת בחזרה. כזה תשובה מעל יתה. אמר יונה, אני לא רוצה, זה מעורר קיטרוג בשמיים, אני לא רוצה.
מה עשה הקדוש ברוך הוא? רצה להראות ליונה איך מתנהל עולם של גזל. אתה רוצה לראות איך מתנהל עולם של גזל? הכניס אותו בתוך דג בגודל של בית הכנסת הגדול. ויונה היה לו בטן שקופה לדג. והוא ראה איך דג אחד אוכל את השני, ואיך הורים אוכלים את הילדים שלהם, וראה איך אחד גונב מהשני. ראה עולם של אנדרלמוסיה. אומר הספר אוזניים לתורה, בספר שלו, דע לך, שהקדוש ברוך הוא עשה את המטרה הזאת, אתה יודע למה? אומר בעל הדעה והדיבור, כדי להראות את היונה, תראה איך נראה עולם של גזל. אתה לא רוצה לתורר אותם, למה? כי הם קרבי תשובה. בוא תראה איך זה נראה, הנה. כך שלושה ימים טיול בתוכו, תראה איך הדג הזה אוכל את הדג הזה, והדג אחר, למה אנחנו אומרים חזל? ותעשה אדם כדגי הים. מה דגי הים? אלמלא מוראה של מלכות, אחד אוכל את השני. כך בני אדם, אלמלא מוראה של מלכות, אחד אוכל את השני. אז מה צריך לעשות? ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. דבר ראשון, למנות מערכת משפטים. אחד גונב מהשני, מיד תתבע אותו לדין. על ידי הדין, נעשה שלום ביניהם. לכן פתחה התורה את הפרשה שלנו, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, כדי שתדע עד כמה הקדוש ברוך הוא רוצה את מערכת המשפט. אבל יש כאן דבר נוסף. ללמד אותנו שלצד הקדוש ברוך הוא זה לא רק עשרת הדיברות, זה לא רק אנוכי ולא רק לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. אם אתה שואל את עצמי במה צריך לפתוח אחרי מעמד הר סיני, צריך לפתוח במצוות המועדים, כמו שמופיע בסוף הפרשה, את חג המצות תשמור, וחג הסוכות, וחג השבועות, כמו שמופיע בסוף הפרשה. איסור אכילת חמץ בקרת. יש לך מצווה של קורבן פסח, תדבר על דברים בומבסטיים. על מה אתה מדבר? כי תקנה עבד עברי, שומר חינם, שומר שכר, שור, בור, מבעה, הבער. זה הנושא? זה הנושא של קולות וברקים? התשובה היא כן. אתה צריך לכתוב שלט גדול. מה צריך לכתוב שלט גדול? לא להשאיר דלקה. היית ביער, בילית עם המשפחה שלך, עשית מנגל. מה כתוב מטעם רשות הגנים והממטרות? מה כתוב שמה? לא להשאיר גחלים, זה יכול לעשות מדורה, נכון? אצל התורה אתה לא צריך לכתוב שבת השלטים. כי תצא אש, אומרת התורה. ואכל קוצים ונאכל גדיש, תיזהר אם אתה משאיר אש. אתה חופר בור, חופר בור, תיזהר. יכול ליפול שם בן אדם, תסגור אותו. זה חשוב להקדוש ברוך הוא כמו מעמד הר סיני. כמו אנוכי השם אלוהיכו, אשר הוצאתיך מארץ מצרים לבית עבדים. המצוות שבין אדם לחברו, חשוב להקדוש ברוך הוא יותר. רבותיי, הזכרנו את זה כבר פעם, נאמר את זה עכשיו, פעם נוספת בסייעתא דשמיא. רבותיי, כמה אותיות יש בעשרת הדיברות? קראנו בשבוע שעבר, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, זה ההמשך. כמה אותיות יש שם? לא קראתם שבוע שעבר. כמה אותיות יש עשרת הדיברות? ישנתם בקטע הזה, צריך לעמוד שם בכלל. 620 אותיות יש, מאנוכי עד אשר לרעך. עד אשר לרעך 613, אשר לרעך עוד 7, ביחד 620. כמה מילים יש? בדיוק. מה? לא. 172 מילים, עקב אשר שמע אברהם בקולי, עקב. 172 מילים, 620 אותיות. יפה מאוד. עד אשר לרעך 613, אשר 3, לרעך 4. אומר בעל הטורים, זה כנגד 7 מצוות בני נוח, ויש כאלה שרוצים לתקן שזה לא בני נוח, כי בני נוח יש לך בתוך התרייג. למה הכוונה כאן? ל7 מצוות, 620 גימטריה, כתר. יפה מאוד. רבותיי, בא מבית בספרו בית אלוקים ושואל, התורה זה לוחות מצומדות. אותו דבר, נכון? 5 דיברות פה, 5 דיברות פה. כמה דיברות יש הצד ימין? כמה? 5. כמה יש דיברות הצד שמאל? 5. כמה אותיות יש הצד ימין? כמה יש אותיות הצד ימין? 620 אותיות. כמה יש בצד ימין? 533 אותיות צד ימין. אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים בית עבדים, לא תעשה לך פסל וכל תמונה אשר בשמיים ממעל ושבארץ מתחת, לא תשתחווה להם ולא תעבדם. לא, יש מילים, נכון? יפה מאוד. 533 מילים בצד ימין. בצד שמאל כמה יש? גם חשבון אתם לא יודעים. תעשו 620 פחות 533, כמה יצא לכם?
87, תשאיר את ראשו עטרת פז. פז זה לא רק חברה לבנזין. פז זה מספר האותיות שיש בצד שבן אדם לחברו. יפה מאוד. אז כמה יש לך? 87. שואל בת, בית אלוקים, שם היה אותיות כזה קטן. אנוכי השואל לך כאן. לא תרצח, היה כתוב גדול. אחרי אתה יכול להיות, זה תופס לך רק רבע מקום. למה? לא תרצח בגדול, לא תגנוב בגדול, לא תנף בגדול, לא תענה בגדול ולא תחמוד. 87 אותיות, אז איך כתוב? כל הדברה לא תרצח, שתי מילים, 6 אותיות. לא תנף, 6 אותיות, לא תגנוב, 6 אותיות. נו, אז מה זה? אומר, האותיות שבין אדם לחברו היו גדולות. למה גדולות? להראות לך כמה הקדוש ברוך הוא חשוב לו בין אדם לחברו. רבותיי, אתה הולך לסופר, יש מבצע 3 קפה ב-50 שקל, נכון? יש מבצע, לא יודע, אני חושב. יש מבצע, קפה טויסטר צ'ויס לכבוד פורים. יש לך ברוך השם, 3 קפה 50 שקל. כולם ממלאים עגלות, במפורט, 3 קפה, יהיה עד שנה הבאה, צריך לדלוק אם לא פג התוקף בדרך כלל. טוב, בקיצור, 3, אתה קולה מגיע עם ה-12 קפה שקנית, ואתה רואה, מחייבים אותך כל קפה 25 שקל. הוא אומר, מה כתוב שמה? 3 קפה 50 שקל, הוא אומר, תקרא מה כתוב למטה. אתה מביא לופו של יהלומנים, כתוב בקנייה מעד 2,780 שקל. למה? זה הוא לא רוצה שתראה, זה קטן. אומר הקדוש ברוך הוא, בן אדם למקום קטן, בן אדם לחברו אותיות גדולות. תראה מה חשוב לי, הבן אדם לחברו. לכן אתה הקדוש ברוך הוא לא תרצח, לא תנף, לא תגנוב, הוא נתן באותיות גדולות. רבותיי, כותב הספר מגדים חדשים, רבותיי, כשבן אדם עושה תשובה, בן אדם למקום, זה רק בן אדם למקום. בן אדם למקום. עשית עבירה לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא. בבן אדם לחברו, אתה לא יכול לבקש רק מהקדוש ברוך הוא. למה? עבירות שבן אדם לחברו, אין יום הכיפורים מחפר עד שירצה את חברו. כותב המנחס חינוך, דע לך, שאם אדם לא פייס את חברו, הוא גם לא יכול לבקש סליחה מהקדוש ברוך הוא. מכילה על עבירות שבן אדם לחברו, תלויה דבר ראשון בחבר. אחרי שהתפייסת עם חבר, אפשר ללכת לבקש מהקדוש ברוך הוא סליחה. ללמד אותך כמה חשוב לפני הקדוש ברוך הוא, המצוות שבן אדם לחברו. עם אלה הדברים, אחרי שלמדנו את היסוד הזה, אני רוצה ברשותכם, באמת בקצרה, לעמוד לנושא אחד, הנושא באמת לא מספיק לו שיעור אחד, צריכים להקדיש לו 2 ו-3 שיעורים, אבל נראה אולי בשבוע הבא, אולי נמשיך גם כן איתו, נראה. הנושא שאני רוצה לדבר עליו, זה מבט שנסתכל ביחד, איך הקדוש ברוך הוא מסתכל על בן אדם, איך הקדוש ברוך הוא דן בן אדם, ומה ההבדל בין המבט של הקדוש ברוך הוא בדיני התורה, לבין מבט של משפטים של בשר ודם, משפטים בעל ידעום. בוא נראה, נתבונן, רבותיי, במערכת משפט, בעיניו של הקדוש ברוך הוא, יציר, יוצר האדם, שיצר את האדם, איך הוא מסתכל על זה, ואיך אנחנו מסתכלים במבט שלנו, מבט שהוא, מבט פשטות בהמי, שיש האדם שמתנהל במערכת המשפט ששולטת כאן. בוא נתבונן, ברשותכם, במבטו של הקדוש ברוך הוא. התורה כותבת בפרשת שבוע שעבר, ולא תעלה במעלות על מזבחי אשר לא תגלה ערבתך עליו. אומר רשי, מה אומר שם רשי? ומכאן קל וחומר, אומר רשי. מה קל וחומר? אומר רשי, בוא נראה. ומה האבנים הללו שאין בהם דעת להקפיד על ביזיונם? אמרה תורה, הועיל ויש בהם צורך, לא תנהג בהם מנהג. ביזיון, חברך שהוא בדמות יוצריך, ומקפיד על ביזיונו על אחת כמה וכמה. פירוש הדבר, אומרת התורה, אבן, אין לה ביזיון, שייך לבזות האבן. מה לבזות האבן? אומרת התורה, אבל אל תעלה במדרגות. למה? כי במדרגות יכול להיות גילוי ערווה. יכול להיות רחמנא ליצלן גילוי ערווה. אז תעלה מעלות על מזבח, לא תעלה מעלות, אלא על כבש. מזה תלמד כמה מקפידים על דמותו של חבר. זה מה שרש"י לומד, חז"ל הקדושים, קודש קודשים. רבותיי, בואו נלמד, ברשותכם, אני רוצה להעיף מבט, קטן, לא ארוך מדי, על מבט פרשת השבוע. גנב, על פי דין תורה, לא יושב בכלא. אין כלא, על פי דין תורה לגנב. למה? כי כלא זה מרחממה, זה אוניברסיטה לגנבים. נכנס גנב קטן, יוצא גנב גדול.
בהתחלה הוא גונב רק שמונצס במקולת, ואחרי זה הוא נעשה שוד מזוין. הוא פוגש שמה, צדיקי הדור לא יושבים שמה, יושבים שמה בדיוק הצד הנגדי, ולהם גלה, מה גנבת? בוא נכניס אותך לחבורה, תהיה אחד מהחבורה שלנו, נסדר אותך, תהיה ממשפחות הרשע והפשע, נסדר לך, בעזרת השם, אתה תהיה חזק מאוד. יש לך פוטנציאל. יופי, בראבו. אומרת התורה, אדם שגונב משלם כפל. אין לו לשלם, מה עושים איתו? מוכרים אותו. מוכרים אותו לעבד, לשלם. לא נכנס לכל הדינים, בגנבתו ולא בכפלו, לא ניכנס לכל הסוגיה, כמה הוא צריך לגנוב כדי שיגנבו אותו. לא נכנס לסוגיה הזאת. רבותיי, בדור שלנו, במשפטי האבל והרעות רוח, אדם שגונב, עושק אנשים, אתם יודעים מה עושים לו? תספורת. שמעתם פעם מושג תספורת? גנבת 100 מיליון, תחזיר 700 אלף. במבצע שקל ליום. מה זה שקל ליום? מה זה? איזה מין מבצע זה? תספורת, שמע, אין סיכוי. מה, לא מעטי, מה זה סיכוי? תעבוד אתה, בניך, אשתך, אנשי בניך, כולם, להחזיר את החוב. אין דבר כזה. מה זה לא להחזיר חובות? גנבת מאנשים, מה זה לא להחזיר חובות? למה? כי אין מושג אצל הקדוש ברוך הוא לקחת רכוש של מישהו אחר ולא להחזיר. אתה גנבת ולא החזרת, אתה חוזר בחזרה כאן לעולם הזה, חוזר בחזרה לעולם הזה כדי לשלם את מה שעשית. מסופר בשבחי הבעל שם טוב. אני חושב ששם ראיתי את זה. אם לא ראיתי את זה שם, ראיתי בספר מאיר פירמשלן. הבעל שם טוב בא לבקר את אחד הנדבנים שלו. נדבן גדול שתרם לו הרבה כסף. הוא היה שולח לו כסף, שולח לו קוויטלר. יום אחד הבעל שם טוב יצא לטיול, נכנס אצלו לביקור. הוא בא אצלו לביקור, שואל אותו הבעל שם טוב, הוא, תגיד, ממה אתה מתפרנס? מה אתה עושה? אמר, רבי, אני מוכר בהמות. עיזים, כבשים, חמורים, סוסים, כל בעלי חיים, איילים, צבעים, עושים מזה פרנסה טובה מאוד. בעיקר סחר בסוסים, שם אני עושה את המכות. חוץ מזה, יש לי אביס, סוכנות נסיעות אביס ביחד עם הרץ. יש לו שני חבורות, הוא מזכיר חמורים, מזכיר סוסים, ויש לו לימוזינות גם. יש לו מצליח למוזינה, יש לו כרכרות, בדרך כלל כרכרה רתומה ל-5 סוסים, יש לו לימוזינה יחידה בכל רחבי טבעי, זה כמו חתן קלה, הלבן הארוך הזה 8 קילומטר, יש לו אחד כזה, כרכרה כזאת, עם סוס אחד. סוס אחד, אבל זה סוס במפורט יוסף, זה 100 כוחות סוס בסוס אחד. כזה מין בולדוק. כל סוס עולה 500 שקל ליום, זה סוס אחד, לוקח עליו 5,000 שקל. למה? זה נראה טוב, זה סוחף, זה לימוזינה ארוך כזה, כולם מסתכלים על הסוס, יפה מאוד. יפה אומר לרבי, וזה מה אומר 5,000 שקל ליום? זה מוזמן עד פסח שנה הבא. אין יום בלי חתונה, בלי... חבל על הזמן. טוב, הרבי מדבר איתו ככה, מקשקש ימין השמאלה, והשיר הזה נהנה. שואל אותו, בעל שם טוב, תגיד, יש לך הרבה אנשים שחייבים לך כסף? הוא אומר, כן, כן. ומה אתה עושה איתם? הוא אומר, חכה שישלמו, מה אתה רוצה שאני אעשה? אומרת התורה, לא תהיה לו כנושה. בסדר, אני מסתדל. ישלמו, ישלמו, לא ישלמו, נוריד זה מהמעשר כספים. שואל אותו הרבי, ויש כאלה שהתייאשת מהם כבר? הוא אומר, כן, יש הרבה. מה אתה אומר, למה התייאשת? הוא אומר, הם מתו. מה שיהיה לעשות? זהו. נו, אז מה עשית עם החובות שלהם? הוא אומר, יש לי קופסה, שם מונחים כל ההלוואות, ומדי פעם אני מסתגם, אז הוא אומר, הנה שמלקה, 50,000 שקל נבח תחת הקבר, מסכן, לא שילם. הוא אומר, למה? הוא אומר, למה אתה שומר את זה? הוא אומר, סתם. אני מסתכל מה היה. יפה מאוד. אומר לרבי, אני יכול לראות את הפנקס? הוא אומר, למה? מה אתה צריך לראות את הפנקס? הוא אומר, סתם, לשטוף את העיניים, לראות כמה כסף הפסדת. הוא עובר על החובות, מוצא שם אחד, 100,000 שקל, יעקב בן דבורה, השם שלו, תאריך ההלוואה, כתוב נפטר, זצל במרקר צהוב, זה זצל, רבו. אומר לרבי, מי זה? הוא אומר, כן, זה פעם היה עשיר גדול. עשה עסקים טובים, הלך לו טוב, עקה עסקים, מחר, קנה. מישהו נתן לו עקיצה, אומרים, חומרים, עקיצה, חומרים, הפיל אותו. עשה לו עקיצה, הפיל אותו נבח, נשאר בעל חוב. אני לבד נפלתי איתו ב-250,000 שקל. אני לבד, כך אומר לרבי. הוא יתוך צער, שהוא ככה איבד את ממונו, הוא חטף שבץ ומת. מת על המקום, נשאר חוב, הנה פטר. הוא אומר לו, מה עשית? ומה שתעשות? מזה בחלמנה? ויתומים, עוד עזרתי להם, חוב יפה.
שואת הרבה, תגיד, אתה צריך את הפתק הזה? אומר לו, לא. אומר, אכפת לך לתת איזה מתנה? אומר, הרבה, מה אם זה המתנה בשבילך? כך, אתן לך את כל הקופסה. אומר לו, לא, אני צריך רק את זה. טוב. הוא נותן לו את זה, אומר, אתה בטוח, אתה נותן לי איזה מתנה. אומר, רבה, מה יש לי לעשות עם זה? אתה ירה, מה אתה יכול לעשות עם זה? אני סתם מעלה זיכרונות, אבל מה, אתה רוצה? קח את זה. הרבה לוקח את זה, קורא את זה לשניים, קורא את זה לארבע, קורא את זה לשש, ומתחיל למולל, ממולל את העיגולים. הוא עושה, וזורק באחו. יש שם אחו שיש שם גזעים עם אש, אחד זורק, ואת השני, זורק, כל פעם כזה זיקוק, וככה. הוא מסתכל על הרב ואומר, אתה מחפש מה לשרוף, אני אתן לך מחברת, הוא אומר. מה אתה צריך? הוא אומר, לא, לא, רק זה לא משהו רציני. הוא אומר, אחד, שתיים, שלוש, זה אומר את האחרון, זורק, זהו, נגמר. יופי, אומר לו, סגמר את הרב, הוא אומר, כן, אולי קוסטי, אומר, למה לא? בבקשה, קוסטי. איכשהו גמר לזרוק את הפירור האחרון, הוא שומע, בעל הבית שומע צעקות מהעורבה בחוץ, המשרת צורח, בעל הבית, בעל הבית! מה הוא רוצה לחלון? אל תשאל מה קרה. אומר, מה קרה? אומר, הסוס הזה, האקזיס הזה של 2,500 שקל ביום, פשום דום לב מת. עשיתי לו אחיה, הוא אומר, תזמין, עשו לזקה, הוא אומר, הבחור נגמר. הוא לא היה טיפש, הבעל הבית. הוא בא לשם טוב ואומר לו, אותו סוס, שהיה פה שווה חמש סוסים, מכה אחת מת, אומר, מה זה? תסביר לי מה זה. הוא אומר לו, זה הפתק. זה הפתק. הבן אדם הזה נשאר חייב לך כסף, הוא היה צריך לחזור לעולם לשלם את זה. איך יחזור? החזיר אותו יוד ואתה סוחר סוסים, ויש לך אביס, חזר בתור מה? חזר בתור טנדר מרצידס, עם מנוע של סילון. עשה לך עבודה טורבו, 2,000 שקל ביום, כמה זה 5 ימים בשבוע? 10,000, בחודש 40,000. כמה? שילם לך במהלך השנים, עבד כמו חמור, שילם לך. הוא בא אליי ואומר לי, רבי, אני כבר משלם לו, הוא כבר חייב להחזיר לי. אני עובד אצלו כמו חמור, אני יכול להחזיר? בבקשה, תן לי להחזיר! אמרתי, מה? אתה עוד עובד שם? הוא אומר, כן, הפתק נמצא. אם הפתק נמצא, אני חייב לשלם! אמרתי, אני אסע אליו, אני אקח הפתק, אני אגזור. ברגע שהוא גמר את התפקיד שלו, אז הלך הסוס, אין שום דבר. פירוש הדבר, שאתה לוקח כסף, תדע לך מה זה כסף, אין דבר כזה לא להחזיר. לא תחזיר כאן, תחזור לציבור. או בתור סוס, או בתור מכסה מנוע. אתה תחזור. אם אתה רוצה, תגמור את כל החובות, ולכן טוב מאוד עשו. טוב מאוד עשו שיש בדורות האחרונים, יש המון ארגונים שנקראים נקי כפיים. בערב יום כיפור, אתה מתקשר לשם, ואתה נותן כסף. 2,000-3,000 שקל. אם חס וחלילה גנבת, אנחנו לא מודעים למה אנחנו גונבים. למה? אתה עומד מדבר עם מישהו באמצע רחוב סוקולו בבני ברק, אתה מדבר עם מישהו, או מוישה, יש לך את המספר של ינקלה? כן, חכה רגע. חפש ככה, בינתיים אחריך 4 מוניות, שמישה בוצינסקי כבר חצי שעה עד שהם פונים שמאלה, כן, חצי שעה, והוא לוקח את המספר עכשיו, וזה דופק שקל וחצי, זה 4.20 שקל, זה 3.5 שקל, ככה, כל אחד, כי אתה צריך עכשיו את המספר של ינקלה. גנבת מבן אדם 30 שקל! אתה אפילו לא יודע על מי. החץ שחתנו לפניך ביודעין או בלא יודעין, אתה לא יודע בכלל. אז מה אתה עושה עם זה? יש חברה שנקראת נקי כפיים, כתוב שמי שיודע ממי גזל ייתן לצורכי רבים. הם מנהלים קופה, ואם חזר בעזרת השם יבוא משיח. לבדוק, אתה עושה רוורס, נכון בחנייה, אתה עושה רוורס לפעמים? מה קורה שאתה עושה רוורס? בום! נכון? טמבון בטמבון נגעו. יפה מאוד. אתה עושה לראות החוצה מה קרה? לא, למה? אם יצא החוצה, ואם שאה, משה, דפקו לך את האוטו. הוא מאשים אותך גם על הפחחות באקזוז מלמטה. לא היית שם בכלל. הוא אומר, בוא ניסע. אתה אולי כפפת לו משהו. פתחת את הדלת עם המכונית לידך, פתחת את הדלת, היא ברחה לך, דפקת לו עם השפיץ, את זה, את הפחחות שלו, נרד לו שם צבע. מה אתה עושה עכשיו? תשים לו פתק, שלום, אני יעקב, טלפון זה וזה, פגעתי בך, ירד הצבע. הוא מוריד לך את כל הדלת. אתה תחייב את כל הדלת, אתה מתחיל עם מה, אתה מפחד להתחיל עם זה. למה? לכן זה בעיות. אתה עושה את זה, גרמת נזק, זה גזל, אתה רוצה לחזור בחזרה בתור מה, בתור סוס? בשביל מה אתה רוצה לחזור? תגמור את החובות, לכן עושים למה נחדל מושק ידינו, עושים את כל החברות האלה שיהיה אפשר להחזיר ולחסות על כל מיני חובות עבודים שאתה לא יודע ממי פגעת, ממי לקחת, מה עשית, כל זה כדי לשלם. זה היסוד הגדול שיש לנו בעניין הזה, רבותיי.
אם ככה נחזור בחזרה. התורה, כותב רבי אליהו לופיאן בפרשת השבוע, התורה, כשהיא דנה את הבן אדם, היא לא דנה רק על הגוף. האדם מחולק לשני חלקים, יש לו גוף ונשמה, וזה שני חלקים נפרדים. אצל אומות העולם דנים את האדם קומפלט, אין נשמה. מלמעלה עד למטה זה יחידה אחת. אין להם מבט לתוככי הנפש, לתוככי הנשמה של האדם. ולכן, באה התורה ואומרת דבר מעניין. אדם גונב שור ומצאת את השורץ, לא משלם כפל. מה קורה? אם טווח ומחר, לקח את השור ושחט אותו ומחר, או שא שטווח ומחר. על השא משלם פי 4, ועל השור משלם 5. מה זה? אומר רבי מאיר, לפי ששא לא ביטלת אותו מעבודה. למה לא ביטלת אותו מעבודה? כי השא לא עובד. מה עושה? נמצא באחו, אוכל כל היום 10. לא ביטלת אותו. אם גנבת ממנו שור, גנבת ממנו, הוא חורש בשור, לא תחור בשור וחמור יחדיו. אתה חורש עם שור, ביטלת אותו, את השור מהעבודה. אתה צריך לשלם לו על ביטול העבודה. אתה משלם לו על ביטול העבודה, וזהו. לכן משלם פי 5. רבותיי, בא רבי יוחנן מזכאי ואומר לו, אתה יודע למה משלם על שור 5? כי שור הוא לא התבזה כשהוא גנב אותו. קשר אותו עם חבל והלך איתו בחוף ז'בוטינסקי, בלי בעיות. אבל עשה, הוא הולך לאט, אז הוא שם אותו על הכתפיים, אז הוא התבזה. היות והוא התבזה, אתה משלם פי 4, מורידים לו 20% בגלל הבושה. בא רבי אליהו לופיאן בפרשת השבוע, שואל רבי אליהו לופיאן, תגיד, הבן אדם שגנב התבזה, הוא התבזה? לא הבנתי. אני רוצה לשאול שאלתו של משה רבנו. למה בחר הקדוש ברוך הוא משה רבנו להיות מנהיג? למה הוא בחר אותו? בגלל מה? בגלל שמשה רבנו היה רואה של הצון של יתרו, ופעם אחת גם ברח לו גדי, ומה עשה לו משה רבנו? קח אותו על הכתפיים. זה בזדניות לקחת על הכתפיים? כמה ראשי ממשלה מתבלמים עם כבשים על הכתפיים? לא ככה. למה הוא מסתלם? תעשו לו פרסומת. הנה הוא מרחם על כבשים. יפה מאוד. נו, אז יש לך כבשים, מסתלמים עם כבשים, הכל בסדר גמור. אז מה הבושה הגדולה? הולך ברחוב ז'בוטינסקי עם כבש. כל הבדואים הולכים עם כבשים. מה הבעיה? כל אחד שלא רוצה ללכת לאט, תופס את הכבש, זה לא סוקל הרבה, כמה זה? 60-70 קילו, שם אותו למעלה, והולך איתו, אודרו, הכל בסדר גמור, מה הסיפור שלך? איזה בושה, התבזה, כך אומר רבי יוחנן מזכאי. טוב, רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה יותר קשה. שופט בשר ודם, שדן על פי בית משפט, בית משפט של אומות העולם, מתחשב בביזיון? כן. לך, אדוני השופט, אל תשאל איזה ביזיון. הוא אומר, מה, איזה ביזיון? אל תשאל, נכנסתי לבית של הסקנה, לזנוב מן הכסף של הביטוח לאומי של ה-28, ירדתי מהמרזב, ביח נכרה לי כל המכנסיים. לא תאמין, חלק אחד מהמכנסיים ירד מהרגל. אין, הייתי, אחד רק היה מכוסה, השני גלוי. נקרא לי מכנס, ככה, טרח עליו זה, נקרא המכנס. השופט הזה ביזיון. מרחוב רבי עקיבא, עד ז'בוטינסקי שם ליד הרכבת, הלכתי ככה, אחד מלא ואחד ריק. עדיין אין את זה במודה. חורים יש כבר, זה בשביל הקופות צדקה, אבל זה אין לך. כזה אחד, איזה ביזיונות! השופט יגיד לו, מה ביזיונות? מישהו אמר לך לרדת מהמרזב? למה אתה לא יורד במדרגות? במדרגות יש מצלמה, על המרזב לא. אז מה, אני ביזיתי אותך? אתה התבזית? את מי זה מעניין? זה שהחלטת להיות גנב, אתה מבוזה מעצמך? אני צריך להגיד לך לא להתבזות? החלטת שאתה עולה למישהו לגנוב, אתה מבוזה בעצמך? איזה מין הנחה זאת? סליחה, אדוני השופט, התבזיתי. איזה מין דבר זה? מי בכלל מסתכל על ביזיון? אתה יודע מה מדבר על שופט? אם הבן אדם ירד מהמרזב למטה, ובמקום לרדת על המרזב, התהפך על הראש, התהפך על הראש וצנח על אגן הירחיים, ומה קרה? נשבר האגן. ונשברו לו הרגליים ושתי חוליות בחוט שדרה. לוקחים אותו לבית חולים תל השומר, עושים לו שני פלאגים פלטינות, שמים לו פה, מסדרים לו גבס, והוא שוכב ככה עם רגליים למעלה 4 חודשים, אחרי זה הולך לשיקום, משקמים אותו, אחרי שנה הוא מתחיל ללכת עם הליכון. זה מביאים למשטרה, מגישים דין לבית משפט, הבן אדם גנב מהסקנה בקומה 4 ונפל, המשטרה בכלל לא מגישה את זה לבית משפט. למה? מחוסר עניין לציבור. ואם בכל אופן החליטו להגיש נגדו תלונה,
אז הוא לא מגיע בכלל, הוא שולח עורך דין עם מכתב מהסנגוריה הציבורית, הוא אומר, אדוני השופט, יש לך פה 613 דפים, רק מהבן אדם עבר בשנה האחרונה, טיפולי פיזיותרפיה וזה וזה, בבקשה, תמצא את הכל, ותחליט אחרי זה מה אתה עושה איתו. מה יעשה איתו? עוד חודשיים בתל השומר, מה יעשה איתו? מה? סוגר את העניין. תגיד לשופט בדין תורה, הוא גנב, אבל הוא נפל מהמרזב. אומר, תן את השם שלו, נפלל עליו. מה זה מעניין אותי מאיפה הוא נפל? נפל מאיפה שהוא רוצה, כפל, הוא צריך שלם. מה זה מעניין אותי? בדין תורה אתה לא מסתכל על נזקי גוף. אתה יודע על מה אתה מסתכל? על נזקי נפש. מה קרה לנפש של הבן אדם? אומר רבל לופיאן, גנב, גנב. אתה שלא גנבת ואתה מנהיג הדור, לוקח את הסבס על הכתפיים. אין בזה שום בושה. למה? כי ככה הולך משה רבינו, אין בזה בושה. גנב בפנימיות שלו, בבפנים שלו, הוא מרגיש בושה. כולם הולכים ככה. תראה ברחוב, אנשים שהולכים כבשים, שמים את הכבש. אומר, כן, הוא הולך עם הכבש כי הוא רואה צון, אז הוא הולך עם הכבש ככה. אני גנב! והוא מתבדה שהוא נאלס לגנוב! הקושבוך אומר, אתה רואה לעיניים, אומר הקושבוך בנביא שמואל. האדם יראה לעיניים, והשם יראה... לבר. מה נעשה בליבו של האדם? רק הקדוש ברוך הוא רואה. ואצל הקדוש ברוך הוא פגיעה בנפש היא הרבה יותר גדולה מאשר פגיעה בגוף. שבן אדם נפגע בנפש שלו, זה הדבר החמור ביותר שמצאנו. אלה הדברים שכתוב כאן. רבותיי, אם אלה הדברים, בואו נראה, רבותיי, דבר נורא והיום. כדי להבין את הדברים, נתפנה רק לעוד נקודה אחת, שתפתח לנו פתח בהבנה נפלאה ביותר. ישנה גמרא, שכולנו מכירים אותה, אבל לגמרא הזאת רק נקדים הקדמה אחת, מספר מעיין גנים, שאני רוצה ברשותכם ללמוד אותו, ועם הדברים נכונים, יש לנו כאן דבר נורא ואיום, נורא ואיום, שאם אנחנו לא מתקנים את זה, אנחנו, מה שנקרא, משאירים חולים פצועים בשטח. רחל אמנו הייתה הכרה. רחל אמנו הייתה הכרה. רחל אמנו באה ליעקב אבינו בבקשה, מתחננת לפניו. מה היא רוצה? הבה לי בנים, ממאין מתה אנוכי. מי שאין לו בנים, חשוב. כמת, יפה מאוד. הבה לי בנים. מה אומר ליעקב אבינו? התחת אלוקים אנוכי, השם אנחנו מפרטם, מה את רוצה? יפה מאוד. ויזכור אלוקים את רחל, הקדוש ברוך הוא זוכר את רחל, ומה קרה? רחל אמנו הרתה, ניתה בהיריון. ילדה בן, ברוך השם. מה היא קרא לבן שלה? יוסף. למה יוסף? למה קרא לו יוסף? אסף השם את חרפתי. ותאמר יוסף, למה? יוסף השם לי. כי אם אסף השם את חרפתי, מה זה? צריך לקרוא לו בשם אסף. איך קראו לו? יוסף. אז למה יוסף? אסף השם את חרפתי. אז למה לא אסף? יוסף השם לי בן אחר. שואל רשי, איזה חרפתי? מה חרפתי? מה חרפתי? על מה אתה מדבר? מה אומר רשי? שהייתה הכרה, זה חרפה. חרפה. כל האחיות שלה, בנות דודות שלה, יורדים לגינה, יש להם ילד. יושבת בבית, מסתכלת מהתריסים. בושה. מתה אנוכי. נולד הילד. אבל עוד דבר. היו אנשים טובים, אומרים לרחל, לא יהיה לך ילדים, עוד מעט יעקב שולח אותך הביתה, ואת הולכת להתחתן עם מי? עם עשיו. ברגע שרחל אמנו הרתה, מה יקרה ריבונו של עולם? אסף השם את חרפתי. שואל רשי, למה קוראים לזה אסף? למה לא קוראים לזה ביטל השם את חרפתי? למה אסף? אומר רשי מלשון ואספתו אל תוך ביתך. ואספתו אל תוך ביתך, אסף, אספת, כמו שאתה אוסף את האבדה לתוך הבית, הירא את דבר השם אסף את בהמותיו, אותו דבר, אסף השם את חרפתי, הוא לא ביטל, הוא אסף. אומר הספר מעיין גנים, למה אסף? למה לא ביטל? אתה יודע מה כותבת כאן התורה? אומרת התורה, דע לך, שבן אדם מבוזה, בחיים לא תצליח לבטל את הכתם של המילים שאמרת לו. בחיים לא.
תוכל לאסוף את זה הביתה, לשים את זה במחסן. לבטל את זה, בחיים לא תצליח. זה נשאר בפנים, אסוף בפנים, יום אחד זה יוצא החוצה. אומרת רחל אמנו, אני כבר, ברוך השם, לא הכרה, יש לי ברוך השם ילד, אני הולכת עם בוגבו, 8 צילינדר, ברוך השם כזה, הולכת ברחוב, יש לי ילד ברוך השם, חמוד, ברוך השם, נחמד, הכל בסדר גמור. אבל החרפה הזאת, שאמרו תמיד, הנה הכרה, יונת היא, אתה רואה אותה? זאת אשתו העתידה של עשיו. הפצע הזה, אומרת רחל אמנו, אני יכולה רק להכניס הביתה, לבטל אני לא יכולה. זה נמצא בפנים, אי אפשר לבטל את זה. רבותיי, אתם רוצים לראות מהו כוח הבושה? אני לא רוצה להרחיב יתר לעמידה, אבל נקודה אחת, שכותב הרב חיים שמולביץ, במאמרים שלו, תשל"ג כמדומני מאמר חף, הוא אומר דבר נפלא ביותר. אומר רב חיים שמולביץ, פרשת בלק, בלק מנסה לגייס את בלעם, לבוא לקלל את ישראל. לצורך זה שבלעם הולך לקלל את ישראל, עשה הקדוש ברוך הוא מה? 10 דברים נבראו בערב שבת בין השמשות, אחד מהם, מה זה? פיאטון. פיאטון? מה עשה פיאטון? האתון הזאת בסטנדביי, 2450 שנה, כדי לפתוח את הפה. המתינה. יש לה ילדים, ברוך השם, היא זכתה לילדים טובים מאוד. יש לה חמור אחד, של אברהם אבינו, הוא בן של האתון, כך כתוב פרק רב לזר. הבן של האתון שנבראה בין הרב שבת של השמשות, זה החמור שעליו רכב אברהם אבינו בדרכו להתקדה, זה החמור שהוריד את משה רבינו למצרים, וזה החמור שאוטוטוט מלך המשיח מגיע עליו, זה אותו חמור בן פורת יוסף, הוא כבר בן 5,700, לתת לו כבוד, 84 שנים, לתת כבוד לחמור הזה, בעזרת השם. נו, נפלא. רבותיי, מגיע האתון הזה, בלעם אומר לו הקדוש ברוך הוא, באו אליי אנשים ללכת, לא, לא, לא ללכת, שלא תלך. כמו שלם, באו אנשים נכבדים ללכת, אומר, לא, לא, לא תלך. אומר, אל תדאג, אני אלך, אני רק אסתכל. לא תלך עם האם. כמו שלם, הגיעו שרים ונכבדים האלה, מה אני אומר להם? אתה יודע מה, לך, לך, אבל תיזהר. את אשר מה שישנו, אומר, אל תדאג, הכל בסדר גמור. מה שתגיד לי, אני אגיד. לא מוציא שום מילה, רק מה שאתה אומר לי. אדון בילו. הולך בדרך, רוכב על האתון, מה עושה הקדוש ברוך הוא? פעם אחת נתקעת לו הרגל פה, פעם הרגל שם, פעם סוטטה לשדה, פעם הולכת לדה. עד שהגיע מקום ורצר, אין מקום לסטות ידי לשמוע, דפקה לו את הרגל בתוך האבן, חזל אומרים, זה הגלעד שיעקב אבינו שם ביחד עם לבן, דפקה לו את הרגל, הבן אדם, חביבי, עם רגל מרוסקת, תופס את האתון, מחלה הבא את כל העצבים שלו. פתאום האתון פותחת את הפה ואומרת לו, הלו, אדוני היקר, הלו, אנוכי אתונך אשר רחבת עליי מיהודי עד היום הזה, אז כן הסכנתי לעשות לך כה? עשיתי לך? למה אתה מרביץ לי? למה זה קיטני זה 3 רגלים? שואת האתון. ואז פותח הקדוש ברוך הוא את העיניים של בלעם, והוא רואה את המלאך. הוא אומר לו, סליחה, לא ידעתי כי אדוני ניצב על הדרך, לא ידעתי, סליחה, יפה מאוד. מה אומר לו המלאך? מה אומר לו המלאך? חבל. כי אותך הרקתי ואותה החייתי. אם כתוב אותך הרקתי ואותה החייתי, סימן שמה? סימן שמה עשה המלאך? הרג את האתון. האתון הזאת שנבראה בערב שבת בין השמשות, חי 2,500 שנה, הוציאה 5 משפטים מהפה וזיכרונה לברכה, אין יותר מזה שום דבר. שואל רב חיים שמולביץ, כמה קידוש שם שמיים, היה אם היה לנו היום כזה אתון בגן החיות התנכי. כל 15 היא נותנת נאום. בן פורת יוסף, אתה עושה? הלו אנוכי אתונך, כולם עושים סלפי. נכון? יש לך כזה אתון? איזה יופי. כמה קידוש שם שמיים היה. לא, הורג אותו. למה הורג אותו? מה כותב שם רש"י? למה הורג אותו? כדי שלא יבייש את בלעם. שואל רב חיים שמולביץ, לא יבייש את בלעם? הוא לבייש, הוא מבייש את עצמו. הקדוש ברוך הוא אמר לך, לא תלך עמהם, לא תאור את העם כי ברוך הוא. אמרת לך, לא. אומר בלעם, אני כן רוצה. אתה רוצה, לך. פותחת האתון את הפה, ומספרת בדיוק מי זה האיש הזה. סיפורים טובים. יפה, אומרת, תדעו לכם, זאת אשתי. אדון בלעם הוא בעלי היקר. נא לתת כבוד. וזאת הגברת שלו, קוראים לה אתון.
אז כן הסכנתי לעשות לחכו, היא מספרת בדיוק מה קורה בבית. נו, כולם מסתכלים, מה? זאת אשתך? למה לא אמרת שיצאת עם אשתך לטיול? למה לא סיפרת? איזה ביזיונות? בא מלאך הורג אותה לרגע! שואל רב חיים שמולביץ, הקדוש ברוך הוא ברא את האתון כדי לקדש שם שמיים, אז למה להרוג אותה? אומר רב חיים שמולביץ, אומר הקדוש ברוך הוא, אני מבטל את כבודי כבוד שמיים, רק כדי שלא יתבזה אדם. שהאדם, מי זה האדם? בלעם הרשע שלא יתבזה. בלעם הרשע לא גנב, רוצח. מי נתן את העצה? לקחת את ילדי ישראל לזרוק למים. מי נתן את העצה? בלעם הרשע, דיברנו בשבוע שעבר, שלושה היו באותו עצה. הוא נותן את העצה, הבן אדם הזה אתה דואג לכבוד שלו? זה הבן אדם שאתה דואג לכבוד שלו? מה כתוב כאן? תראה כמה הקדוש ברוך הוא חצת על כבודם, אפילו של מי? אפילו על כבודו של אתון, כבודו של בלעם והורג את האתון. כמה כבוד שמיים יכל לצאת מזה? רבותיים, אלה הדברים. בוא ניקח רק עוד נקודה אחת בסייעתא דשמיא, אולי עוד נרחיב בזה. מצאתי בספר שנקרא בשם ישראלי. ספר ישראלי, ספר ישראלי, פרשת בהר, עמוד 234. מחבר הספר הוא רבי אברהם, חכם אברהם בן עזריה. לא, ספר פרשת בהר. בסוף הספר הוא מביא סיפור. מייסה שהויו או מייסה שלא יויו, זה לא כך משנה. סיפור. אני אומר את זה בשפה שלי, בקיצור יותר. הוא מספר שהיה יהודי אחד, ירא שמיים, יהודי נחמד, שהיה הולך בכל יום יומיים, הולך ליער לחטוב עצים, והיה מוכר את העצים. היה מוכר את העצים, חוטב עצים ביער, גרזן היה לו, והיה חוטב עצים, הלך עם העצים כל פעם לחטוב אותם. יפה מאוד. הרס כמה עצים, שם על הכתף, הלך לשוק, מחר קיבל 10 לירות, הלך עוד פעם, שוב גרזן, וככה, הלך כמו חוטב עצים, יפה מאוד. ביער, הוא אומר, היה אריה. אריה, אריה מפחיד מאוד. ואריה כל פעם נותן שרג, וכולם היו בורחים ברגע אחד. אריה, ואריה ישג, מי לא יראה? שם ירחם. בקיצור, הוא בא חטב עצים, תמיד אריה, אתה מורה שאריה, הוא מסתכל עליו, ימין, השמאל, חוטף את העצים, ומה שנקרא, הוא מסתכל עליו, הוא מסתכל עליו. הוא רואה שאריה לא עושה כלום, אריה יושב, במקום שייתן זינוק אחד עליו ויוכל אותו, הוא רואה שאריה יושב בשקט. כנראה אריה אכל טוב איזה ג'ירפה, הוא לא רעב, הוא מסתכל מה היהודי עושה, טוב. היהודי גומר לחטוב עצים, קושר את זה, שם על החבילה, הוא מסתכל על האריה, אריה מסתכל עליו, עושה ליהודי שלום. נראה לו שאריה עשה לו ככה, אבל הוא לא בטוח אם הוא פחד ועשה ככה או שהוא פחד. יופי, ממשיך הלאה. כעבור כמה ימים הוא חוזר לחטוב עצים, ואריה מחכה באותו פינה שהוא... הוא אומר, מה יש לו איתי? מה הוא מסתכל עליו כל הזמן? הוא אומר, טוב, כל הזמן שהוא לא נובח או לא שואג, חטב עצים שם, עושה לאריה שלום, אריה ככה מקובב טיפה את הראש, והולך עליו, יופי. למחרת, הוא שוב פעם בא, שוב, כתוב, הוא רואה שאריה מאוד מסמפת אותו. אומר, אם אריה מסמפת אותי, אז צריך לצ'פר אותו. מה תשפר אותו? הלך להתליז, הוא בא להתליז, הוא אומר למוכר בשר, תגיד, יש לך איזה בשר שאתה לא צריך אותו? שומן, כל מיני מה שיש לך, אתה זורק בפח, אומר, תן לי, יש לי איזה אריה, אני רוצה לצ'פר אותו. קיצור, הוא מגיע ליער, זורק לאריה חבילה בשר, האריה אוכל את הבשר, זהו, חוטף את העצים, עושה לו שלום לאריה, אריה עושה לו בחזרה שלום, ברוך השם, יפה מאוד, ככה זה נמשך זמן, יום, יומיים, שלושה, חודש, חודשיים, אווירה טובה. יום אחד, הוא מגיע ליער, הוא אומר לה, בוקר טוב יהודי, בוקר טוב אריה. הוא אומר, תשמע, אני הבעל הבית של היער, אני הבעל הבית, אל תפחד מאף אחד, תכתוב כמה עצים שאתה רוצה, אני הבעל הבית, אף אחד לא יעשה לך כלום, תכתוב, אל תחשוב, אתה יכול לבוא שלוש פעמים ביום, איש לא ייגע בך, שמעת? כן, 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 יופי, יופי. טוב, הוא לא ידע מאיפה בלטח השם את פי האתון, מאיפה זה יוצא לו עכשיו, טוב. בקיצור, ככה זה הולך, הלוך חזור, הלוך חזור, הלוך חזור. יום אחד, מספר הספר הזה, ישראלי, יום אחד היהודי הרגיש עייף. מה חטב? כנראה עשה משמר, הגיע יום שישי, הלך, עשה תיקון חצות, יום אחרון לשואבבים. בקיצור, הגיע לחטוב עצים, חטב עצים, הרגיש סחרחורת, אומר שהוא עייף מאוד, הוא רוצה מה שנקרא קצת ללכת לנוח.
אז הוא חטב את העצים, התיישב ליד עץ, שם את הראש אחורני, הולך לנוח ככה כמה דקות, שם את הראש ככה נח, ואריה רואה אותו נח. אז אריה עושה צעדים איטיים בשקט, מגיע לידו ומתיישב גם הוא ליד אותו יהודי, לשמור עליו, שינוח בשלום על משכבו. הרי הוא יושן ככה, ולאט לאט כמה אריה התעייף. כמה אריה התעייף, גם הוא אותה, הוא גם עשה משמר כנראה. טוב, האריה התעייף, ואז הוא נוחת האריה הראש שלו על הרגליים של היהודי. פתאום מרגיש זפתה שהאריה נופל על הראש, ועכשיו הראש של האריה על הברכיים של היהודי. הוא מסתכל, הוא לא יודע מה לעשות. הוא יאיר אותו, יכול להיות שהוא ישלח אותו לכולם שכולו טוב. ומה הוא עושה איתו? אז הוא החליט שבוא, מה אתה עושה כשיש לך כלב רחמון אליצר? מה אתה עושה? אתה מלטף אותו, נכון? מלטף אותו. חיית בית, אז הוא ליטף את האריה, יש לו פלומה, ליטף אותו. ואריה, ככה, נמנם טוב, ומדי פעם פתח, כנראה היה מבסוט מהמצב. פתאום האריה גיהק. גיהק עלה לו מהמאיים, גיאתן גיוק. פי, זה רעש, זה עשה. הוא נבהל, זה לא איזה גיוק, זה גיוק של אריה. זה לא שאגע, אבל זה מה שנקרא פרומו. נתן כזה מין גיוק, כזה אחד חזק, הוא נבהל יהודי, אבל כזה צחנה יצא מהפה של האריה, הוא לא עמד בריח, אמר, פיך שם, גועל נפש, פיך זה מסריח. טוב, הוא לא רצה שאריה יתעורר, הוא נתן כזה צעקה מפחד. האריה פתח כזה חצי עין, ונרדם חזרה, נרדם חזרה, אחרי איזה חצי שעה, אריה פותח את שתי העיניים שלו בגדול, ורואה שהוא מונח ככה על הראש הזה, הוא מסתכל עליו ואומר לו, בוקר טוב, צהריים טובים יהודי, מה שלומך? אומר, ברוך השם טוב. אומר, וואי, תררתי כאבי ראש, השם ירחם איזה כאבי ראש. כאבי ראש, אומר לו היהודי, תשמע, יש לי אופטלגין. אתה רוצה אופטלגין? אומר, אבל לך לא מספיק אופטלגין, אתה 700 קילו, אתה צריך ארגז. לא מספיק לך קופסה, אתה צריך ארגז. אומר לו, לא, אני לא לוקח כדורים בלתי קונבנציונליים. אסתי הכל קונבנציונלי, לא לוקח כימיקלים. יפה מאוד. אומר, נו, אז מה אתה רוצה שאני אעשה? אומר, יש לך גרזן, נכון? אומר, כן. תן לי מכה עם הגרזן על הראש. מה? אומר לו, מה? אומר, כן, כן, זה משתיק כאבי ראש. ניסיתם פעם? במקום אופטלגין, קח גרזן, טק, תן מכה על הראש. אומר לו, יהודי, אני לא אתן לך מכה על הראש. שכח מזה. אומר, לא תיתן מכה על הראש, אני אוכל אותך. אומר, רב אריה, אני לא נותן לך מכה על הראש, שכח מזה. אתה ידיד שלי, נותן לי ביער, אני אתן לך מכה על הראש? אין דיבורים, לא נותן לך מכה על הראש. אומר, תן מכה על הראש. הוא הבין שזה אין מה לעשות. לקח את הגרזן, נתן כזה מכה, כזה חלש כזה. אומר, לא אמרתי לך לגרד. אמרתי לך, תן מכה עם הגרזן, הבנת? היהודים אלו, אריה, אתה מדבר ברצינות? מכה עם הגרזן? אומר, כן, מכה עם כל הכוח. אומר היהודי, תשמע, הוא מבקש, תכניס, אולי תגמור איתו, פעם אחת הוא לתמיד. נותן מכה עם הגרזן, טח, ככה, מכניס אותו מכה בראש, אריה נותן זינוק אחורה, ורץ לתוך היער. הוא רואה נחיל של דם ככה, זה, וואלה, הוא הבין מה שנקרא, נכנס לו דוך אינדוך לתוך המוח. קיצור, הולך הביתה, היה שבת, ביום ראשון הוא חוזר ליער, מדחילו ורחיבו, אומר, מי יודע אם הוא יבוא לו ממחלקה נוירולוגית, באיכילו, יבוא לו שם חבוש, אני יודע. חברו לך, שרושך, פעריך, מי יודע מה היה. קיצר, הונחת אל אחת, חטב מהר עצים, שם על הגב, הלך. אומר, לא שמע, רעש, לא אריה, גורנש מתניש, שום דבר, שקט. בא למחרת, שקט. מחרתיים, שקט. שבוע, שקט. שבוע הבא, שקט. אומר, זהו, יודלה, תשכח. האריה זה חוינה לברוכה, תרשום את התאריך שנחפת לו את הגרזן, תלמד משניות, זהו, נגמר. הרקת אותו. זהו, אין אריה. יפה. חולף שבועיים, יום אחד הוא עובד ביער, מגיע אריה. יהודה, מה שלומך? אומר, בסדר, בסדר, מה? אומר, רציתי לשאול, מה שלומך? אומר, בסדר גמור. אומר, בוא, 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 בוא רגע, בוא רגע. אריה מוריד את הראש. אומר, אתה רואה פה את הפצע של הגרזן? הוא אומר לו, כן, כן. מה אתה רואה? אומר לו. הוא אומר, אני רואה את הפתח של הגרזן, אבל אני רואה שזה יגליד. אני רואה שכבר יש... הגליד, יש שם כבר סימנים להגלדה. אומר לאריה, נכון. הפצע הזה כבר סגור. אריה מרים את הרגל שלו, הוא עושה כך, אומר, אתה רואה, זה סגור, כבר אין דם, וזה כבר יבש, ברוך השם, הכל טוב. אומר לו אריה, יהודי, תשמע,
המכה שדחפת לי עם הגרדן עם כל הכוח שלך, היא גלידה. אבל המילים שהוצאת מהפה, כמה אני מסריח, כואב לי עד עכשיו. אני מזהיר אותך, אם עוד פעם אחת תגיע לפה ליער, אני הורג אותך. אומר רבנו אברהם בן עזריה, בוא תראה כוחה של מילה לבעל חיים. וכוחה של מילה לבני אדם, בושה שאתם ויש את אשתך בבית, את הילדים שלך, מורים בבתי ספר, מורות בבתי ספר, בסמינרים, בישיבות, בין אדם לחברו בעבודה שלך. מילה אחת שאתה מוציא, אומרת רחל אמנו, זה לא נמחק, אפשר רק לאסוף את זה ולהכניס את זה הביתה. למחוק אין סיכוי, זה נמצא בפנים. גנב שגנב, גנב שגנב, הפצע הנפשי שלו, זה כואב לקדוש ברוך הוא. למה כואב לו? הגנב התבזה ללמד אותנו כמה כוחה של בושה, כמה אדם צריך להיזהר שלא לבייש. וזה היסוד של הפרשה שלנו. פתח הקדוש ברוך הוא בבעלי המשפטים, בוא ותלמד קצת את הנהגת הקדוש ברוך הוא בעולם, כיצד הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. רבותיי, אם אנחנו קצת נתקן את עצמנו, נכנסנו לחודש אדר בסייעתא דשמיא. מי שנכנס אדר מרבים בשמחה, מה יש בחודש אדר? ארבע מצוות אנחנו מקיימים בפורים. מה? משלוח מנות, מתנות לאביונים, סעודת פורים ומקרא מגילה. כי אתה זוהי הילולה, זה הלל. משלוח מנות אתה איש לרעהו, להרבות אהבה ואחווה ושלום ורעות. סעודת פורים, כולם נמצאים ביחד. מתנות לאביונים, לדאוג לעני שאין לו. זה העבודה שלנו. עבודת חודש אדר היא עבודה של עבודת המידות. עובדים להיות יותר טובים בעניינים שבין אדם לחברו. מתי ישראל מנצחים במלחמה? אומרים חז"ל. בדורו של דוד המלך יצאו למלחמה והיו נופלים. למה? כי היה בהם מחלוקת לתורין ומספרי לשון הרע. דורו של אחיו, אומרים חז"ל, היו יוצאים למלחמה ונוצחים. למה? כי היה בהם אהבה ואחווה ושלום ורעות. ללמד אותנו שאם רוצים לנצח במלחמה, מה הדרך? להרבות באהבה, באחווה, בשלום וברעות. ואז נזכה בעזרת השם, כמו שאנחנו אומרים, יחדש עלינו הקדוש ברוך הוא את החודש הזה לטובה ולברכה, ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. מיכל